מה איתך עמית? שלום גל. שלום יניב, שלום רם, טאוורס. שלום יונתן, שלום אייל, וואן טאפ. מה העניינים אחי? שלום דבינגו. מה איתך סתיו? יכול לשחק איתך? בטורניר של סולו אחי, איך אתה יכול לשחק איתי? תחזיק לי את הנשק או את הכדורים? או את הווסט אחי? או את השילדים? מה העניינים גיא? בטח שאני יכול אחי, זה לא משנה שאני פחות מ-300 נקודות, אבל אני בדיוויז'ן 7 אחי. תודה רבה סופר. מה העניינים ליאם? שלום יח. שלום גיא. מה קורה? הכל טוב? מה העניינים יובל? צהריים טובים, ערב טוב, אנא א', מה שאתה רוצה. רק למה כרגע מציין שלא הייתי בשני הלייבים הקודמים כי זה הייתי אצל אבא שלי, אבל אני עכשיו פה יא גבר. יש לך עידון, נהנית לפחות? יאללה תביא כסף הביתה. גם מאני. אני אנסה חבר'ה, אני לא שחקן טוב, אבל אני אנסה, כולה 10 משחקים. אני אתקמפר כל המשחק, לא רוצה לפרוץ אף אחד. רוצה לקחת כדור ולבלוע. דווקא לפלייסמנט. בראול סטארס, לך תשחק בראול סטארס, כפרה עליך, אני לא רוצה עכשיו לשמוע אותך, למה לא בא לי. תצא לי מהלייב אחי, לך תשחק במשחק המטומטם שלך בראול סטארס אחי, עם שתי כפתורים בעכבר. תעשה לי טובה אחי. ממש גרוע ועוד סקרימים. שמע, איזה שחקן טוב אתה. איזה אנשים. אני חייב לו משהו. יש גם טורניר דו בעוד משהו 10 ימים. כן. נראה לי זה עובד ככה, שבוע סוד, שבוע דו, שבוע סוד, שבוע דו. לא, כל שבועיים נראה לי. מייק, תעשה משחק מהיר, יש לך 10 דקות. כן? יאללה. יאללה, אבל אני יכול להתחיל אחרי זה, מה הבעיה? זה 10 משחקים אחי, יש לי 3 שעות לסיים אותם. אני אסיים עוד לפני. אותו למה? לא, לפתוח את הלמה, לא לשבור אותו.
אני חייב את הריפט. כחול, קדימה. בגלל שאני מחפש אנשים, אני לא רואה אף אחד. יש פה ביג ושם ביג. אחד לא נחת פה, אחד לא עשה לוט. מני, בלקין. מייק, מי משחק לך במשתמש? איזה משתמש, אחי? אתה המשתמש שלי, מה יש לך? עלבתי שם, אופס, מסקליק. מדאיגה. פשוט ירד למטה והפיל את הכל. טוב, יאללה, בואו נתחיל. פלוצים! יאללה, בעוד 5 דקות. The details. מה איתך, יעקב? כן, יש 5 דקות. איך אתה נכנס לביג 3 ואתה לא 300 נקודות? מה זה משנה, אחי? אתה לא חייב 300 נקודות, אתה צריך לעבור את הדיוויז'ן 7. וזה... אני עברתי את הדיוויז'ן 7. ואחרי זה אתה יכול לרדת נקודות, זה לא משנה, אתה כבר בדיוויז'ן 7. כמו שאתה רואה פה, אחי. רגע. אתה רואה? אני פה. You are here. דיוויז'ן 7.
משבע, שבע, דלוקס. רוצה טימייט? זה סולו. אם אתה רוצה לבוא לעזור לי, עדיגה נעשה טימינג. זהו, בסולו עכשיו אני לא מלוכז בצ'אט ויש מצב שאני מכבד את המצלמה. רוצה לשבת בנוח ושחק בנוח. אייל רז המזויף, מתי אפשר לאכול חמץ? שלום שגב, מייק, יש לי מחר טיול שנתי אז אני לא אהיה ביומיים, סבבה אחי. מה איתך מייק? שלום איתי. מייק, אני עושה רדי ביחד איתך. אתה בא לעזור לי פבלו? תעשה מה שאתה רוצה מייק, תהיה מלוכז. פתאום פורטנייט צופים בך בשידור שאתה עושה טים. וואלה, יש מצב, אה? איך השם החדש? אופס, מיסקליק. ככה אם מתתי אז אופס, מיסקליק. כאילו אני טעיתי בבניות או שטעיתי לא ראיתי נכון. ואם אני הורג אותו אז אני אומר לו אופס, מיסקליק. כאילו הרגת אותו בטעות. ככה אני לא יצא, לא נגר ולא טוב. מה יכבה את הצ'אט? לא, צ'אט סבבה. אני לא יכבה את הצ'אט, אולי את המצלמה. שלים מיסטר. מה מצב דמגה? מתי אפשר לאכול חמץ? לא יודע אחי, מתי אפשר לראות? שמישהו יענה לו. לא יודע אחי. תודה סקיידייב. מייק, תעשה רדי ישר כשאפשר. אבל כשאני אתחיל ישר אני אצא עם כל הטובים נראה לי. אוקיי, מאיר. נראים טיפה את הכיסא. פאפה. יאללה, עוד 2 דקות. אני אשתיק את המוזיקה הזאת. שקט. שקט, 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 שקט. נראה שנייה בהגדרות. Google sprint by default load, aim assist, edit mode aim assist, turbo building on, auto pick weapons. אני אוריד גם את האיכות טיפה ל-off, off, low, low. לא לילגים בסוף. זהו. מה העניינים, טל? אני לא יודע מי זה, לא משנה, בהצלחה מייק, אפילו שהוא לא עונה. איתך, מה זוס? מי לא עונה? מה העניינים, זקס? ניצחתי את מזוס על $5 והוא לא מביא לי. מי זה? למה אתה מביא לו כסף? מה זוס? לא יפה. מייק, תכבד את המצלמה? תכף שנתחיל אחי, יש עוד דקה. אף אחד לא קיבל היום מוד סגב. אתה רשמתי בשרה 1,000 פעם, כי הייתי מוקס בהגדרות אחי. תודה. אתה לא קר. אתה לא קר. אתה אומר, אני אשחק עם הסקין הזה? עם איזה סקין אני אשחק? אני רוצה סקין כזה טרי-הארד. שים סקין מזל? איזה סקין מזל? גלקסי זה מגעיל אחי, יש לו הרבה צבעים, זה מסנוור. בננה, מה פתאום? זה סקין כזה... לא יודע, אני אעשה משחק עם הסקין הזה ונראה. יאללה, בעוד 2 שניות אפשר להתחיל. מה, זה נתקע? What do you mean? למה זה לא מתחיל? לא. אוקיי, עכשיו אפשר. רק יש דיליי בסאונד למצלמה. אני אכבד את המצלמה. יאללה, אין מצלמה.
תודה מיסטר. אני אשתדל מאיר. אני אשחק. אני אתן את כל כולי, באמת. תודה מתן. במשחק פבלו? איפה אתה? בוא אליי. תודה יובל, תודה פרו גיימינג. לא. תודה רט. אתה יודע, בנחיתות אני אקרא את זה, הכל בסדר. לא אחי, מה פתאום? אני לא אחסום את הצ'אט. יש פה אנשים שרוצים לדבר, מה זאת אומרת? נודה לזה פבלו למטה. אין פה כדור. נראה לי זה סקין של פבלו. ויתרתי לו, למרות שרציתי להיכנס בפנים לקחת נשק לנחם איתו, אבל ויתרתי. לבית הזה, זה טוב. אם היה שם כדור הייתי לוקח את הכדור ובורח פשוט, אבל אני הלכתי רק בשביל הכדור. לא יודע אם ללכת למפה הזאת. בריטל נראה לי, בפזנט. לא יודע אם הוא עשה פה לוט. נראה לי שהוא עשה פה לוט. עשה חלק.
הפעם מתלזת, איזה באסה. חרא של לוד. אפילו הער לי, לתת לו טאפים. בבקשה, כן. כאילו מה הסיכוי שאני אכנס לפלזנט כדי לקחת את הדבה והוא נמצא בבית ליד ורואה אותי מהחלון? הוא לא היה בבית אחר. שם, בול שם. אם הייתי מגיע לתיבה, הייתי לוקח משם צ'אק צ'אק, צ'אקים, עינונים. מה אני ממית? לייטבוי, אחי יקר. מה, צופה בך בטלוויזיה? לא, תקודה. אני צריך ללכת מקום שיש בו כדור. בלי כדור אי אפשר לשרוד במשחק הזה. אם היה לי כדור הייתי בולח ממנו. פשוט פורץ, כאילו, איזה אומץ יש לאנשים. כאילו, ידע שיש לי טקטיקה לכחול ואוטו סנייפר. עד איפה ללכת? דבר. Where do I go? I don't know. נראה לי מישהו הולך לשם. הולכים לבלוק. מוזר שבמקום הזה אף אחד לא נוחת, דווקא יש פה סלוט סבבה. אחי, איך הוא הגיע למעלה אבל? מה זה אמיתי? בהלם. גם אני נבהלתי, נשבע, אני שמעתי אותו למטה, שהוא נחת למטה, אמרתי עד שהוא עולה אליי למעלה והוא צריך לחצוב. מה פאק? נשבע, אם הוא היה מפספס את הכדור הזה, הייתי מפרק אותו, כי היה לו רק את הפיסטול, עד שהוא מתאים אותו הייתי מנסס אותו עם ה-AK. לא היה לי כלום, הוא פשוט לקח את הפיסטול ובא פרץ אותי. מייק, לך ללונלי. לונלי. פה כאילו, בהר הזה. כולם עכשיו ינחתו שם, תראה את המטוס, אני צריך ללכת לאזור הזה. אני הולך לבית הזה שוב. שתי משחקים ככה, איזה באסה. היינו חיים. פה בהר הזה? לא, יש בבית הזה כדור אמור להיות.
יש פה אנשים מטורפים, אלוהים, תראה לאן הם נוחתים, תראו. הם יכולים לסוף העולם. לא שאנשים באים איתי על הבית. מה הם באים איתי? אבל אני נוחת ראשון שם. כן, כולם באים לקחת את הכדור, אף אחד לא נוחת בפלזנט. אני בהלם. יש שם כדור, כן. Fuck this game, man. אני עכשיו מקבל פול דמג'. בסדר, הכל טוב, הכל טוב. אני אשחק ככה, רק מקום מסוים. הכל טוב. הבעיה שפה אין לוט, באזור הזה. יכול להיכנס פה למגרש. נראה לי קליר, לא, יש שם בן אדם. בן אדם. מה סקטרלן? חייב הילים. מה, לאנצ'פד שטגן, לא? כן. לאנצ'פד זה גם טוב. טוב, אני הולך מפה. אולי הוא השאיר פה בנדג'ים, למרות שהוא היה פה. תסתכל מפה. יש פה AK. נראה לי. יש שם. למה? יש פה למה. מעניין ליאל. נכנס לי המחשב, אני לא יכול לשחק. איזה באסה. אעשה 20 נקודות? איפה אני אעשה 20? 0 נקודות יש לי. מקווה שיש משהו בלמה. למה מדקיט ולא מיניז? למה מדקיט ולא מיניז?
כאן המייק לא רואים את המצלמה. לא, בכוונה אחי, חיביתי את המצלמה. אנשים פול שילד. סיפור למצוא שילדים זה בלוט לייק. זה סיכון. איך סיכון לרדת ללוט לייק עכשיו? היו פה. אני במקום טוב, אני יכול לעשות את זה. תראה מה עשה שם למטה. אומייגאד, הגזמת אחי. לא, אנשים, הוא לא הגזים בכלל.
לי 6 אנשים. יש לך דינמיט זרוק על הבייס הזה ממול? זה לא יגיע אחי, נראה לי שזה לא יגיע וזה סתם לוקח סיכון. זה לא יגיע ואני אקח סיכון. אפשר לנסות. רואה, זה לא מגיע אחי, בחיים זה לא מגיע. מה, הוא פורץ אותי כאילו? לא הבנתי. לא, הוא בונה ליד. עד שהפלתי. ירד כבר למטה. לבנות פה.
זון. עמוד כבר, מניה. עמוד, נו! קדימה פלייסמנט לפחות, נו. עזון לו טובתי. הסתכלתי למעלה, לא היה כלום למעלה, לא היה כלום, אבל קיבלתי שלא כלום. איך הוא שורד? איך הוא שורד? הוא נלחם מחוץ לזון, הולך שתי אנשים, הוא שורד. חלוט למעלה. אני הסתכלתי למעלה ולא ראיתי שיש שם איזה תקרה משהו. צריך פייסקאם היום. פעם ראשונה שאני עושה לייב בלי פייסקאם. רוצה קצת ריכוז וזהו. רוצה לשבת בנוח, לשחק בנוח, למרות שלא הולך לי טוב. 3 נקודות זה לא טוב. אם הייתי מספיק לשים את הלנצ'פד ולהגיע לזון הבא, הייתי שם בונה קופסה, הייתי מקבל עוד פלייסמנט. איפה אני נחת? ערב טוב, אורל. מה העניינים אחי? ערב טוב לכולם חבר'ה. תודה סופר. איזה משחק זה? שלישי? לא, רביעי, לא? חדשה? מה אני אומר חדשה?
הפלוצים האלה ממש מצחיקים. אבל ההוא זרק את עליו 3, איך הוא שרד? אני לא יודע. באמת. ראיתי פה מישהו? יו твою мать. שם מכונה לג'נדרי, הולך על זה. אז אני בא לאוטובוס ושם עלי טבע אחד. אותה. מרחוק ראיתי שזה לג'נדרי. RPG זה טוב, צריך מטיריאלס ולהתקמפר. זהו. עם כדורים וזה, כמובן. שם? טוב, אל תרוב לזון. ולמטה? אני אמור לעשות עכשיו עם הצ'אג הזו. נשתה אותו, לא? חייב מטל. לא היה פה צו.
אומייגאד. מישהו נחת פה לידי? קח את הגייזר. נייר כחול. תצפו את כל המקום, תראו. כמה אנשים! Every fucking where. People. זה הנבלות האלה. כן, בנג, בייבי. באים בשמונה אנשים זה המון. זה המון, חבר'ה. זה המון. פסיכים. פה אחד, שם אחד, כל פינה אחד. שלוש רקטים, זה לא מספיק.
ניסה לצלוב בי המניה כזה. עכשיו אני נכנס לזון, אני בונה קופסה, לא מעניין אותי. יש לי שתי ריפטים. צף שלי. ומישהו. אחד למעלה, מה? הם הפילו אותו, יש לו כדור, איזה מזל. טוב, אני אקח את המקום שלכם. Thank you. תראה כמה בניות יש פה, אני בני מעץ. למה שישים ריפט? לא הבנתי. אנשים לא מתים! כמה אקשן יהיה בסוף, כן, הלוואי והיה לי עוד רוקטים, הייתי פשוט יכול לחגוג עם הרוקטים, באמת. אנשים שנלחמים לקראת, כאילו ממש שהזון התחיל ללכת מהר. אני יכול גם לשים ריפט ולתפוס הייגראונד ולהתחיל לתת להם RPG. דופסי דופסי. יש מישהו פה, ואני רץ להם כמו גנגסטר. למה זה לא נכנס לי? יכול לשמור את העץ הזה? מפריע לי.
לשים לך RPG שם, איזה כיף. אני בשוק שזה לא נכנס לי הפירמידה. אני מזון. תמותו. שם נשים RPG בחלון הזה, אומייגאד, הוא לא עושה לי את החלון. טוב, זמן הבא נלך להימריב. כמה אנשים לקחתי איתי מהריפט? הוא עשה לי אדיט המניאק. הוא לקח לי את הקיל. כמה אנשים, אף אחד לא מת. זה היה בא עליי. תגיד תודה שלקחתי אותך איתי, המניאק. תגיד תודה. עכשיו אני חייב לנחות באייגראונד? לא, אי אפשר, אין פה אייגראונד. חייב להתחיל להרוג עם RPG. יש לי 2 רק. וואו, להפיל את כל הבניות האלה, לקבל איזה 10 קילים ככה במכה אחת. איזה כיף לי. פה כמה כדורים. איך הוא לא עומד עם RPG? אני כבר לא מחזיק RPG. למה אף אחד לא ירה עליך? אני עשיתי את זה, כל הסבל ירה בי, אחד גם עם רוקט לנצ'ר וגרינד לנצ'ר. ברגע שהם הרגו אותי אף אחד לא ירה בזה שהלך לקחת לי את הלוט. אחי, הייתי אמור לקחת את הבן אדם איתי ללובי. אני הרגתי את עצמי עם ה-RPG והוא לא מת. אחי, הוא 8 קילים, אבל זה לא קשור. זה לא אומר שהוא טוב, אחי. הוא לא יכול, אין לו בולט פרוף נגד רוקט לנצ'ר, נכון? אפילו לא פגע בו
HP 1 לא פגע בו על רוקט לאנצ'ר. עדיף מיניגן. לא אחי, עדיף RPG אחי, אבל הם סגרו עליי שם בפנים. מה הנה עומרי? בסדר, 8 נקודות בקטנה. אפילו לא יפה. אבל שרדתי טוב. כמה נקודות אתה, פבלו? שתוק? בסדר, אחי, שתקתי. סתום את הפה. מה נשמע גיימספלון? תבוא, טוב אורין. פגעת בעצמך עם ה-RPG? כן, ענקתי את עצמי, סופר. אני עמדתי עם ה-RPG, אחי. איזה משחק אני? זה משחק 50 נראה לי? עקפת את אפק? באמת? בסדר, אבל אני משחק 50, איזה משחק אפק? מייק, לך למקום שאמרתי לך, אחי, אתה יודע כמה אנשים נוחתים שם, כפרה עליך, עזוב אותי. 4, לא 5? כן, 4. בגלל הלאגים, אחי, לא רוצה שלום ללאגים. לא, נראה לי 50 אורי, נראה לי משחק 50. הראשון מתתי, השני מתתי, ואז עשיתי משחק שלישי, קיבלתי 3 נקודות. וקודם זה היה משחק רביעי, עשיתי עוד 4 נקודות. עכשיו זה 50. לא יודע, אין פה אף אחד, כל המקום הזה שלי. המקום הזה שלי. איזה יופה. שפנה. מלא מטר. אני אקח את זה. או בייבי. תתנו בבקשה זמן לרותם. תגיד לו לבית של אבא שלך. אני גם בזון. מצוין. היה פה תיבה מקודם? נייס. פה מישהו. אין לו שילדים. בניות אחי. נייס פינג. רק את עצמו, לא קיבלתי את הקיל, אומייגאד.
למרות שפגעתי בו בהתחלה, היית אמור לקבל את הקיר. פשוט זרק על עצמו את הפומפה, ואז אני זרקתי עליו פומפה. אני חייב פאמפ. I need a pump. הנה פאמפ מולי. מישהו יודע מה יהיה בלילה בשבת? אני אומר שבת. יש פה פרפר? מה זה? פרפר! רק מפה! אני בטורניר! סוקה! אני מישראל! יאללה, זדיין מפה, אני ארוג אותך באלוהים. יש פה לידי פרפר חנק אותי, די כבר, לך מפה. כלב בן כלב. הרגתי אותו, מצטער. בא ישב לי על המסך.
שם בכל מקום אני... אנשים מטיילים פה חוף... אני לא מצליח לפגוע. יש פה גם מישהו למטה ואני חייב לחצוב. אוקיי, מייק, יח, שלום אולטימייט, מייק, אתה יודע, האיכות הכי טובה בארץ. תודה לך דוד, ואני עוד הורדתי את האיכות היום בגלל הטורניר הזה. פה מישהו... איפה שנחתתי בהתחלה, הזון הגיע עד לפה כאילו. פה הולך להיגמר הזון. מה הסיכוי שלך לעלות? לא יודע אחי. נשמע שזה העלות הכי טוב שיש בעולם. פול, בניות, ריפט, לנצ'פד ולוט לג'נדרי. כן אחי. RPG גם, RPG זה ממש עוזר. יש לי ריפט, יש לי לנצ'פד. אבל צריך שחקן טוב בשביל העלות הזה. לא אחד כמוני. איזה ידידים כמו ניק אתר, לא, אל תגזים אחי. איי, בסדר הזון, סביר. נלך קצה, נלך בקצה של הזון ואז אני אגיע לזון. איי, מה עשיתי? אני רוצה להגיע לגג.
איך בא לי לעלות עליו אייגראונד ולתת לו RPG מלמעלה, או עם קרוס. אבל אני לא אעשה את הסיפור הזה, אני רוצה... הזמן הזה נשתמש עם נאנצ'פד, מה אתם אומרים? עצבן אותי, הראו למעלה. היא מתקשרת. תורנית מסתם. אם היה לי טראפ הייתי שם פה טראפ. אני הולך להשתמש עם ליפט עכשיו. קיבלתי קיל! מה? איך קיבלתי קיל? רגע חבר'ה, אני עושה הפסקה, לא הפסקה, כאילו נכנס לשירותים ומישהו דפק בדלת מקודם, אני רוצה לדעת מי זה. מי זה?
אמרתי? מה, למה 13 נקודות זה? 14 נקודות, כמעט, לא? טופ 24, וואו, אטלנטיס, מה איתו? הנה אטלנטיס האלה שהרגו אותי עכשיו, נכון? זה אלה, לא? 44, 42, איך אנשים מגיעים כל כך הרבה נקודות? אני בשוק, אני בהלם. יש לך כל כך הרבה נקודות. בסדר, אני משחק ראשון, משחק שני, משחק שלישי, שיחקתי על הפנים. מאז משחק שלישי התחלתי לעשות נקודות. לא היה לי 14 נקודות? למה זה ירד לי ל-13? הולך, סקורפיון. אני מידו. כמה זמן עליי? ועד סוף הטורניר, אחי. אולי יותר טיפה. אתה נראה בן 50, אתה מדבר אליי? איפה אתה רואה אותי, אחי? מי המשתמש? מה שלי? מה של מי? החלפתי משם. אין פייס קאמרון. מה זה אני אומר עכשיו? היי, כמה משחקים נשארו לך? 5. היי, תרמו לך מלא באתר הזה. כן, עכשיו אני לא פתחתי את האתר, סגרתי את הדיסקורד, הכל סגור אצלי, אחי. זה המשתמש לי, נטוורק. אמרתי את זה 1000 פעם, זה המשתמש לי, החלפתי שם. של אחת שם. שם ביג שילד, אני אוותר עליו? אני אקח אותו. או שיש פה אנשים. אני אקח את הביג שילד, אני אברח מפה. דייל. כמה שכוחות שם, אני מקווה מאוד שזה פאמפ. שם טבע. כן, זה פאמפ.
ידעתי שיש פה מיד, לכן לא שתיתי את המיד. טוב, אתה בטופ 100? לא, לא נראה לי, אחי. 25%. תגיע לטופ 3%, אחי. כן, היה לי, השתי משחקים הראשונים, פשוט נחלתי ומטתי. מישהו עם הפיסטון הזה שמעיף אותך, דפק לי ירייה. העיף אותי קיבינימט. אפילו לא שמעתי אותו. אני חייב נראה לי לזרוק את הדיגל. ביקשי. צריך את הדיגל. לקח סיכום ולהתחיל לתת טאפים. מה? למה זה תקוע? רע! שם מישהו היה, חצה, ואני רואה שהקיר חצי שבור. קצת אבנים, וחצים, וזהו. nothing. זהו, המצב שלי לא... כאילו, סבבה. כדורים על הקלע. משהו אחר. No, don't show me. No. להיות פה טבע. אני והמזל שלי. דרופ. שם יש אנשים. אני לא אלך לשם. אני אעשה לו פה הבתים האלה. במקום ביג שילד? במקום ביג שילד, נכון? יאללה. לך על זה, מייק. מישהו גם פה, אומיי. אני פורץ.
למה? אבל למה המשחק הזה מטומטם? למה כל כך המשחק הזה מטומטם? איך הבן אדם הזה שרד פשוט ממני? איך? הורדתי לו לייזר של החיים, לא היה לו שילד. דל ביוב. סטיקי בומב, 5, מוריד לו 5. לא עומד. כשיריתי גם עליו, הורדתי לו את כל השילד, הוא פשוט זרק על עצמו סטיקי בומב. הוא גם פגע בעצמו. אין, אנשים כמו 7 נשמות, כמו חתולים. נעל אותי בקופסה, לא היה לי גם טראפ, לשים טראפ. הקיר מצד שמאל היה שלי, אבל לא היה לי טראפ. או שבעצם כן היה לי, אני חושב. לא יודע, היה לי טראפ? אני חושב שהרמתי טראפ מאיפשהו. כן, היה לי טראפ. הקיר מצד שמאל היה שלי. הייתי צריך לשים לו טראפ, הייתי מעיף אותו קיבינימט. נראה לי תרמתי אחד פנחה, פשוט פעם ראשונה שאני עושה את זה. איפה שטתי? איפה תרמת לי, אחי? כן, היה לי אייל? יש מישהו איתי. יש לו סלאפ על הגב. היה לו סלרפ, בגלל זה לא הצלחתי להרוג אותו. פשוט שתה סלרפ פעמיים היה לו סלרפ. שתה 2 סלרפים. פעם ראשונה שממש זרק על עצמו את הסטיקי בומב, ופעם שנייה רצתי אותו. לא יודע מה לעשות, אני בלי שילדים. עם טקטיקה לפור. ואני גם מספיק מטריאלס.
בואו לא נדבר על זה. לא קיבל את הקיל גם, נכון? כן. בגלל שהייתי צמוד לקיר, אז לא ידעתי אם אני באמת לוחץ על הקרוסבו או שלא. זה לא הראה לי פשוט שאם אני לוחץ או לא. אני צריך להחליף נשק. הייתי צריך לזרוק עליו סטיקי בומס כזה. כמה טעויות אפשר לעשות. עכשיו אני הולך לקרח. כמה אנשים עכשיו ינחתו שם, אם ינחתו אני אכנס, אני אקח כדור וזהו, אני אברח משם, אני רוצה לשרוד עם הכדור הזה כל המשחק. אבל אלה נוחתים נמוך, הם לא יגיעו נראה לי. הם לא יגיעו. יש שם בן אדם אחד שכבר בכיוון לקחת כדור. אני חושב שבבית הזה גם יש כדור, או אחד מהבתים האלה. הוא כבר למטה, אני בהלם. יש שם כבר שתי אנשים. טוב, זהו, יאללה. נלך על קילים, מה שיהיה יהיה. נכון?
איזה מקום מפחיד. יעף מפה. זהו, אני לא רואה. סורי. מייק, אני הולך, יאללה ביי, בהצלחה בתור, נגמר לך. ביי גם. המפייס כאן, לפחות נגים. פבלו, כמה נקודות? איך הולך? הולך, לא הולך. זה לשרוד. טוב, דוד. כמה משחקים אני? 6. טוב, אבי. שבוע טוב, אחי. הנה, ברבר. רק תתקרב למיקרופון. טוב. רגע, נמיך טיפה את המשחק. ככה יותר טוב.
כולם עם כדורים. תראה לאיזה שחקן נפלתי. אומייגאד. תראו על איזה שחקן נפלתי, אלוהים ישמור. גם לא בזון. כאילו, למה? מה הוא רוצה ממני? למה הוא נעול עליי? לא מבין מה הוא רוצה ממני. יאללה, יא בן זונה. לא טוב, אני חייב כדורים. לא היה לו גם כדורים המניאק הזה. סתם בזבוז כדורים. למה שתבנה עליי, אח יקר? אם היה לי עוד
עוד סטיקי בומס. אומייגאד, מה איתו עושה לו? מה אתם אומרים, אני אכנס לפייט הזה? איך פספסתי אותו? אומייגאד, איך פספסתי את הפאמפ? מה למה? הוא פרץ אותי, מה למה? פרץ אותי, מה? למה? פרץ! סוקה! לחוץ מים בגלל זה. אומייגאד, פספסתי 3 פאמפים בזמן שהוא קפץ שם, באמת, פספסתי 3 פאמפים, ואז כשהוא פרט אותי עשיתי לו אדיט, ירד למטה, פספסתי גם את הפאמפ. תחשבו אם הייתי פוגע בפאמפים האלה, הייתי הולך אותו. אני לא יכול ללכת על קיניו חבר'ה, נשאר לי 2 משחקים. אין מזל. הלוואי והיה לי עוד סטיקי בום אחד. איי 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 איי. זהו, אין סיכוי שאני אנצח את זה. תשכחו מזה לגמרי, אין סיכוי. כולה 14 נקודות, זה עוד טוב. מייק, אתה יוצר מדי? זה יותר מדי אגרסיבי. לא אחי, מה, נלחמתי פעמיים במשחק הזה, הראשון הרגתי אותו, אבל הוא פרץ אותי, הייתי עם הכדור, הוא בא ופרץ, שבר לי את הכדור, אז לא הייתה לי ברירה, אין לי לנצ'פד לברוח, אין לי ריפטים לברוח, והשני הוא פשוט עלה למעלה, רצה לפרוץ אותי. ואני מחוץ לזון, אני חייב להרוג אותו כי אני צריך את הלוט שלו, אין לי כדורים, אין לי כלום. אני מ-40-50 כדורים אחי, אני לא אשרוד עד הסוף. כן, אני יודע אחי, זה לא לחוץ, פשוט, כן, בגלל שאני לחוץ, עד שלי רועדת אחי, אני לא מצליח לכוון טוב. נשמע אחרת הייתי מפרק אותו. הייתי יותר טוב ממנו בבניות. ואיך הוא שרד את הטראפ הזה, פשוט יצא מהטראפ. שמתי את הטראפ too late. איזה כיף, מפה. מפה, כדור, ואני הולך להביא את המפה וזהו. נכון? רגע, בוא נראה איפה זה קודם. כמה כדורים יש פה? לא, חכה, אחי. אל תפרוץ. תן לי ללכת מפה קודם, אחרי זה.
אבל אתה לא יכול לא להיות לחוץ, דארק. אי אפשר, זה קשה, אחי. כל אחד לחוץ. יופי. מישהו היה פה ולקח את הכדור? נו, כנס בכדור! ראיתם אותו? אני כזה, בא לי בשושו. לא! כן, כן, אני יודע שאין לי בניות, אחי, אני חוצב, הכל בסדר. הלכתי לחצוב שם, ואז הוא בא לי. אנשים משחקים אגרסיביים במשחק הזה. כולם רוצים ללכת על קילים. Da Skorpion. יש מישהו שם? זה פעם שנייה שאני עושה את זה.
אני אזרוק את הצ'אג? נראה לי אני אזרוק את הצ'אג ואני אקח את הסטינקיבול. די, די. באמת די. באמת די. די. אתה לא האפק בין הראשונים. כמה נקודות יש לו? מה קרה פה? שתי צליפות אחי, איזי פשוט, הבן אדם עמד במקום וירה עליי ואף אחד לא צלף בו. אין יותר פוקס מזה אחי, פשוט פגע, שני הצליפות, שניהם פגע בי. זה לא שאני רץ באופן, כן? אני בונה. אני חם מהסנייפר הזה. זה? לפני שאתה אומר לי בוט מול, בוא נראה אותך אחי, אתה משחק בטורניר הזה. אין לך נקודות, נכון? זהו, אני הולך פרדייס, לא מעניין אותי. אני 30 נקודות, אז מה אתה עושה פה בלייב? אני 30 נקודות. אתה בכלל לא בטורניר. אני בא לפרדייס, לא מעניין אותי אף אחד לא נחת איתי. אבל יש מצב פבלו, כן. כנראה שהוא מדבר על הארנה, אחי, עם 30 נקודות יש לו. הנה, פבלו שחקן פי 1000 יותר טוב ממני, והוא אומר שהטורניר הזה קשה. הוא משחק עם האנשים הכי טובים בעולם הזה.
אנשים יכולים לבוא לפה בשנייה. אחי, קח חצה קטנה, שחרר לתקשט עכשיו, תתעודד במשחק. זה כבר לא שווה את זה, אחי. זה משחק אחרון. אלא אם קורה פה איזה נס. אבל אם נצח את המשחק הזה. אז אני קופץ איזה 30 נקודות, לא? כמה נקודות זה ניצחון? 15? פה מישהו.
הדר, מה העניינים? מה זה המקום החרא המחורבן הזה? פאק, יש פה אנשים. יש לי קמפייר לידי, אבל אני לא רוצה, זה 16 שניות, זה חבל. חבל להשתמש בזה. ועוד להגיע לזמן. אני חייב שילדים, מה אני אמור לה? עוד איך לשרוד את המשחק הזה. אני לא בזון גם. אני חייב להיכנס לאיזה בית פה ולחצוף את כל הבית. יש פה מישהו לידי.
not in the zone. אני לא מאמין שהרגו אותו. וואו, אני חייב את הלוט שלו דחוף. למה זה לא יכול להיות הדשוט? עד איפה לנחות? אל תשאול למה באתי לפה, אני חייב לוט. לא לוט. לחצוב. מה? הם לא השאירו פה כלום. וואו, אין לי בניות. אין לי כלום. אומייגאד. מה אני אעשה? הם הרגו אותו, רציתי לקחת את הבניות שלו אבל לא הספקתי, מרוב שהוא ריסס שם בין 1000 הזה. אין, כל המשחק אני שורד. יאללה ג'י ג'י. כל המשחק אני שורד בלי כלום. מפינה לפינה. משהו. הם הרגו אותו, כל הלוט שלו נפל למטה, היה שם ביג שילד, היה שם מיניז, היה שם כדורים. הכל היה שם. לא נורא, יאללה. לא חשוב.
חשוב. בסדר. 15 נקודות, לא רע. כל אחד שיקח נקודה, ככה מתנה מרוי מוי. קחו! מאור, בוא קבל סתירה, בוא, נמאס לי ממך. באמת. אני מזיע, אני עייף, אין לי כוח בשבילך, באמת. יש לך משהו להגיד? אל תצא בלילה. למה אתה נמצא פה בכלל? יש שחקנים עם 50 נקודות, לך אליהם. למה אתה פה? רק לילה טוב, אני רואה שנות ה-80, לילה טוב אחי. מה העניינים עדן? 95 נקודות. בסדר, יופי, למה לא? הבריאות שלהם. אבל זה לא נגמר, יש עוד מחר, לא? נכון? זה סמי פינלס ויש את הפיינלס מחר. היית חדר. איך אתה 256 ואתה משתתף בטורניר? אחי, אני דיוויז'ן 7. כשאתה עובר את ה-300 אתה עולה לדיוויז'ן 7 ואז אתה יורד נקודות, נכון? כי אם אתה מפסיד אתה יורד נקודות. תסתכל פה, אל תסתכל על נקודות, תסתכל איזה דיוויז'ן אני. אם אתה דיוויז'ן 7 אז אתה יכול להיכנס לטורניר. יש לך מייק. בסדר. הכל רגיל. הנה אלירן. טוב. שיחקנו נהנינו. פעם שנייה שאני משחק טורנירים. סבבה, סביר. לא רע בכלל. סימן שטויות במשחק הראשון שני. במשחק אחד הלכתי את עצמי בטעות. על הפנים, אה? ממשיך את הלייב. 9:30. כן, אפשרי, אפשר לעשות ארנה. ארנה דו. למרות שחם לי ואני רוצה לפתוח את יש פה ג'וק, אני בהלם, מאיפה נכנסת יא בן זונה? אני בקומה 4, מה אתה עושה פה? מה אתה מטייל לי בבית? יא בן של זונה. בוא לפה. חכה, אני אביא נייר ואני ארים אותך לזרוק אותך מהחלון. אני לא. אתה לא תשתולל בבית, אתה לא תטייל פה בבית. אני אזרוק אותך. כן, לך תטייל אצל השכנים, לא אצלי. יאללה, סע. איזה ריח יש לך. בן זונה. כלב בן כלב. כוס אימא שלו. הג'וק הזה, הג'וק שעושה ריח. איזה ריח. הג'וק השחור הזה שהוא מוציא ריח. מה שלו בגבס. שלום טרקטור. מייק, איך מביאים ילדים לעולם? בנשיקה, אחי. אני מתנשק עכשיו עם מישהי, ואז היא... טאדם! מגיע ילד לעולם. טוב. טוב חדש לשחקן? כן, אחי. תביא פארטי לידר. שגב. שומע? כן, אני אביא לך. עוד פעם המיקרופון שלך? המסרטן? לא, זה במשחק, בוא, בדיסקורד זה בסדר. טוב, כנס לדיסקורד.
וואו. כמה נקודות אתה בוורד קאפ בטורניר? 15 אחי, 15 מספיק. לא צריך יותר מזה. מה העניינים חיים? אני איכשהו בחדר שלך ואת מעניין. כן, נכנסתי. באובסדיה? אה? חבר'ה, זה המשתמש שלי. אני פשוט החלפתי שם. הנה, זה הסקין שלי, 69. זה המשתמש שלי, עד שלא תחשבו שנכנסתי למשתמש של מישהו אחר. זה שלי. פשוט בא לי להחליף משתמש, כאילו שם. אופס, מיסקליק. מייק, באמת מביאים בנשיקה ילד? כן, אחי. בוא נלך לפרוסטי. מה קורה? זה אני אריאל, אתה זוכר אותי? שלום שלום. מה נשמע אחי? המטיל, תודה. אחי, הבאתי נייר, לקחתי את הג'וק, זרקתי אותו מהחלון, אבל השארתי כאילו את הנייר. פתאום אני קולט שהוא הולך לי על היד, המניאק. ואלה שמוצאים ריח שלא יהרגו אותם. כן, איזה ריח הוא עשה לי פה בחדר. חיות, זה. למה לך טוב, בוא ילדים? איתנו דו. בסדר, בוא נלחד ביחד. בוא נלחד באנגרים שם. אתה לא רוצה לקחת את הבית הגדול הזה? לא אחי, יש שם כדורים לפחות, אם אנחנו נהיה בסכנה טוב. אז... הם נחתו למעלה. קח את זה ואני אקח את הליד. זה ארנה, כן? רק שתדע. כן. אני שותה ביג. טוב, אין פה... סרט למיין. יש פה חנות. קח כדור. בוא ניקח כדור, נראה איפה הם, אבל תהיה בתוך כדור. אחד עולה עם בלונים. לא, הולך להתאבד. כן, אני יורה בו. תראה, אין לי נשק. אחי, תראה על הכדור, תפיל אותו. הוא הנשק, כאילו אין לו שילד. אין לך נשק בכלל? יש לי פאמפ וזה, אין לי... הנה עוד אחד למטה, אני רואה עוד אחד למטה. לא. אחד פה למעלה, ההוא למעלה. הנה יש פה אחד, הנה. הנה עכשיו עולה, תעלה בכדור. הוא שילד אחי, הוא באמת לא. אין כדור אחי. בוא. אחד נוק. נייס. השני באדי. מת. יופה. טוב יאללה בוא נעשה פה לוט, נראה לי לא הספיקו כן. לעשות פה לוט. מה הולך זמס? מה עם סקורפיון? אני לא אוהב לשחק סול בטורנירים. אני אוהב מישהו איתי במשחק. אפשר לדבר איתם, אפשר לעשות, במידה ו... קורה משהו, אפשר לעזור אחד לשני, זה עניינים, בלאגנים. לבד זה משעמם, לא יודע. לא הולך לי טוב. אחי, עשית 2 משחקים 40 נקודות, זה טוב? איך עשית 2 משחקים 40 נקודות? מונגרה לא עשה את זה. מאיפה אתה ממציא את השטויות, אחי?
פה... שמע, יש לי מת מטול. לא יודע מה שאתה רוצה, אבל יש פה מתקיט למטה. אני לא מחזיק הילים בכלל. יש לך טילים למטול? אני חושב שכן. אנשים פה! למעלה. אל תצא, רגע, אני הם שם באו עם ביקשי. כדורים. באבי. איפה המדקיט? הזאת שהייתה פה אתה מדבר? אוקיי. שמעתי אותם נוסעים עם כדורים למעלה. שלא ייקחו לנו את הכדורים, אין לי כדור, חייבים לעוף. בוא לכדורים. רק שלא ייקחו לי את הכדור. הכדור שלך שם. כן. יש כדור. בוא נראה, יש פה עוד כאלה. יש לי בשביל תיפגעו קצת. טוב, וואי, אין לי חומרים. טוב, נחצה בזון. כן, בוא לזון הכי טוב. וואו, זון רחוק, אנחנו. בלי כדורים אי אפשר ללכת. 20 HP אני בכדור. וואו. בסדר, תלך איתו לזון. אפשר פה תקתק טיפה בשיפטי. לא לעשות פלוט. או בעצם כן היו פה, אבל השאירו למעלה תיבה? אני בהלם. כן, הם היו פה. יש פה ביג שילד, אחי. אני לא פה נשק עם כדור, לא נראה לי היו פה טוב יותר. הרמתי את הביג שילד. היו פה. כן. אנשים עליי! תברח. אני לא יכול, הוא פה עליי ממש. אתה לא עם כדור? אני זורק פומפות, אחי. אחד וואמש, כאילו אחד וואמש. נייס. מת. יש פה סלרפים, יש פה ביגים, יש פה מה שאתה רוצה. אני שותה... צ'אג. תשתה, יש פה מלא כדורים גם. שמע, אני מעיף מטור, אני מרים את האבי סנייפר. היה לי 6 פומפות, אחי, זרקתי למטה, בכל פינה. טוב, שנייה עושה פה רילוד לנשקים רגע למעלה. אנשים מאחורינו. סגור על הכדור שלך, אחי. הנה, הם עולים פה. טוב, בוא יחזון, אחי. רגע, אני מתאים. מישהו מולי רץ. אני רואה מישהו סולו מולי רוצה ללכת אליו. איפה? אני חייב לחצוף טיפה, אחי, אני לא פול. הנה הוא בנה שם, הוא מולי בנה. יכול לסמן?
הוא בנה כאן, אבל הוא התקדם. הנה, הוא בונה שם עוד. בטח שהוא סולו? נראה לי הרגו אותו או משהו. נראה לי זה כן, כמה כן. שם, הנה. הם עושים אתה רוצה להילחם? כן, כן, בוא נראה. אבל תהיה פה ליד הכדורים, כאילו. אני עם סטיקי בומס, אז... הוא נראה לי שם מילים. בוא נתפוס היי. הוא מתקדם. אוגו 29. עוד. הוא ווייט. יש פה מיניז אחי. מיני אחד. כן, בוא נביא את הכדורים אבל. אבל בטוח יפוצץ לנו את הכדור. מה? הוא יפוצץ לנו אותם, נראה לי. לא. הוא ווייט אחי, אין לו שיל. איפה הוא? נראה לי הוא נכנס הביתה. כן, יש פה אנשים מתוך הבית. אבל זה לא הוא. זה סקין אחר נראה לי. כן, זה הסולו ההוא שראיתי, אבל נראה לי זה... לא, אני ראיתי את הסקין של הזה, הוורוד, כן, לא? ראינו... כן. הם ביחד, הם בדו. כן, ראית הנה, אותו? בתוך הבית. שמע, אני שובר קיר, צד ימין, תתן להם ריסוס. אני שם להם סטיקי בומס, תשבור לי את הקיר. 1, 2. רגע. פגוע. הנה פה מצטעי. אחד פגוע. 1 מינוס 100. נייס. נכון כאן. מאיפה הוא הגיע המאנר הזה? לא מאחורה. יאללה, נייס. יש לך פה כך מיני אחד? יש לי. סבבה. בוא נלך לכדורים שלנו. אני יש לך סגרתי. פה 90 עצים אם צריך. לא, אני פול עצים. יצאתי רק בריק, אבל בסדר. למה זה לא... יש מישהו מולנו, אני מנסה לצלוב באחי. לא, אל תעמוד ככה. הם לא בזון האלה. בוא לזון. מה העניינים? מיני ווייז. שים 2 ביגים? למה? שמתי מיני אחד אחי וביג, שישאר לי ביג. יש פה. לא? מה איתך מיני? חוזי. רוצה לבנות פה למעלה על ה... איפה? פה, על זה כאילו. או שנבנה לא בבית. יודע את הסטינקי לדעתי. אחד אבל אחי. כן אפשרי. על הבית או... אל תחצוף את הבית. סתם בזבוז. הם לא עשו פה לוט, אני בהלם. הם נחתו פה? אנשים נחתו פה. הוא שם לאנצ'פד? הוא פה למטה אחד היה. הוא לא יצח אחי. אחד נוק? עליי. מתים אחי. נייס מייק. אבל יש עוד אנשים שיורים עלינו. שמע, הוא פגע בי נוסקופ אחי. וואו. בוא, אני אביא לך ביג, בוא קח ביג, יש לך פה מיליס גם. מאיפה הוא יורה? רד למטה. מולנו ב-120 ככה. עליי? אני יורה עליו. הוא נכנס לי לטראפ, יופי. אתה על מישהו? הרגתי אחד. יופי, תסיים אותו. סיימתי אותו.
אבל יש לו בבית הזה, אחי. מישהו גנב לנו כדור, אחי. איפה הוא? בוא, מניאק, בוא! אין כדור. טוב, שמה יש פה מלא הילים למטה. יש פה מלא אנשים, אחי, לא הילים. יש פה מלא אנשים, אחי. עזוב, אני יורד למטה, אחי. יש מלא בניות גם. אם אנחנו בזון, אחי, בונים בייס, אחי, מה שרוצים יש. לא. לא בזון. יש פה מלא אנשים. איך הוא לקח לנו את הכדור, המניאק הזה? נכנס, אחי, שבר. תקני, שלי מייק 14. אני 17, אחי. יש לך לאנצ'פדים? או משהו כזה? או טראפ או... לא, יש לי 4 טראפים. בוא תעשה לי אידט לזה. ונתחיל לצאת לחימה. קח את המדקיט שיהיה לך המדקיט, מה אתה אומר? אני עם 6 מיני, זה מעדיף. אני גם עם 6 מיני. יש פה אנשים, מבודקי פה למעלה, תזהר, אל תלך משם. יש פה מישהו גם בתוך הבית הזה, זה הסולו פה בתוך הבית הזה. או פשוט... הוא ירד למטה. אני בא. שם ריפט, בוא לריפט. בוא לזון. בוא להר, פה למעלה. אני עליו, הופה, קיבלתי קיל בשביל חסילת טראפ, אחי, שמתי טראפ בבית. אני אחריו, אתה רואה אותו באוויר? באוויר? זה לא בזון, אחי. אתה רואה אותו באוויר? כן, אבל זה לא בזון מה שסימנת. אז אני רוצה, בסדר, אני רוצה לנחות עליו, אני רוצה להרוג אותו. בריק. הוא יצא מהזון, אחי. כן, הוא לקח אבל את זה, את הגייזר, לא? כן. כן. אשכרה בשביל חסילת טראפ הזאת. יופי. אתה בא לפה? בוא לפה. תפסתי מקום. מייק, אני מנסה לשדר וזה משדר לי מטושטש, ניסיתי הכל ב-OBS, לא עוזר לי כלום, זה קשור לאינטרנט בטח. על כמה ביט רייט אתה משדר? מישהו ב-200 מישהו עם כדור, הוא לא הכדור כאילו. איך שאני משחק עכשיו, למה לא שיחקתי ככה בטורניר? אחי, יש בוש! איפה? הנה הוא עומד פה! פגוע 23... אין, הוא 1 HP! טוב, יש לך לאנשפד או משהו? לא, בוא נתחיל להתקדם עכשיו, אחי. בוא נלך עכשיו, בוא. אחי, הוא 1 HP פה. נלך מצד ימין. אוקיי. מה העניינים? קרייזי גיים. מה, כמה נקודות אתה בתחרות? לא. סיימתי את התחרות, אחי. אנשים פה מולנו, אני בונה. איפה שהדרופ. בונה לידי בריק. איך אני מפספס. אתה רואה מולנו יש בריק, בונים. הקיר, קומה שנייה, אני שובר אחי. רגע. נוק, ממול. 75. איפה? קיבלתי את הקיל? לא. הנה פה. סבבה. כן, כן, הם ירדו למטה. שברתי את הקיל. נוחתים פה לידינו אחי. אבל אחי, אנחנו חייבים את הקיל שם. הוא חיה אותו. לא, קיבל את הנה, הקיל. נלחמים שם. הנה, הוא בא לי אחי. ההוא לידינו עם רוקט.
נראה לי אני חזון עכשיו, אחי. יש לך לנצ'מן? לא, אין לנו כלום לעבוד. אתם עושים לי רוק... הם עושים עם... אוקיי, הבנתי מה אתם עושים. זון, קדימה. אנשים מלאך למעלה? זה הסגל. וואי, אחי, איזה לייזר. נו, כדור אחד! כדור אחד, אחי. נוק. הוא סיים, תקליט. שמע מייק, אני באייגראונד, אחי. תפסתי איי. אומייגאד, אני הולך למות. נייס. פה למטה. הוא למעלה? איי, אחי. תן בו. אין לי כדורים. אחי! כמה אפשר לפגוע בבן אדם? מה אתה צוחק, המטומטם? איך מתת? אבל היה משחק טוב. אחי, הוא הביא בי לייזר, אחי. כן, היה משחק ממש טוב. הביא לך לייזר, אבל לא בנית? אחי, לא הספקתי לבנות, שמע. באמת? כן. אני ירית עליו שהיה למעלה, הורדתי לו את השילד, ירד למטה, קיבל פאמפ, עוד פעם, והבן אדם עדיין פול HP, אחי. כן, חיים שלי. כן? יס? אני מקשיב. אין נסה מופלטות? נו, מה את רוצה? שנלך להביא לך? לא. אני בלייב עכשיו הלכת לנסוע לתל אביב, להביא לך מופלטות? את משוגעת? השתגעת לנסוע לתל אביב ואחרי זה לאיפה ואחרי זה לחזור לבת ים? לא. שיביא לך הוא מופלטות. נו, זה קרוב אליו, שיבוא עם אופניים. אומייגאד. לא, אין מופלטות, אין. לא, אני אוהב אותך והכל, אבל שהחיים שלי, מחר יש לי עבודה ושעה 10 בלילה ואני עדיין בלייב וצריך לקום להתקלח, לאכול וזה, מה, זה לא... מחר אני אכין לך מופלטות בבית, סבבה? לא. אני אקנה לך... אין מישהו שמוכר מופלטות עכשיו שאני יכול לקנות לעשות לך משלוח? אבל בן צילם לך שהוא עשה או שסתם משקר? שנייה, תני לי לראות, לא ראיתי, כנראה. המניאק הזה ממזר. הוא רק עושה לי צרות. באמת שהוא הכין. הוא אומר כן, הוא הכין. כן. אני אחשוב עלייך. ביי. בוא ללייזי. לא, אשתי השתגעה. כאילו בהיריון, רוצה עכשיו מופלטה, מאיפה אני אביא לך? כמה קילים היית? 8, 9, לא יודע.
כי לי הלך בסאונד, טוב. אני יודע, אחי. לא יודע איך לסדר את זה. זה הבעיה היחידה שאני לא יודע לטפל בזה. להכין לה. אני צריך להכין לה מופלטה, אחי, אני... חביתה בבית אני לא עושה לעצמי. אתה רוצה שנכין מופלטה? ואח שלי, המאניה כזה גם עושה מופלטה וגם מצלם עם שוקולד, עם חימה, עם זה, עניינים, בלגני, ושולח תמונה בקבוצה. מה אתה מצפה לאנשים שהיו כאילו, נגמר פסח ועכשיו הם רוצים לאכול לחם? מה אתה מצפה מהאנשים האלה? הם לא ירצו? בטח שהם ירצו. עוד בעבודה. איזה משחק היה קודם? יש. בסדר, נעשה עוד אחד. אוי, הרסתי את הצבא. הופה, יש לי ריפט, יופי. יופי. הבעיה שלנו שמשחק קודם לא היה לנו בכלל לאנצ'פד. לא היה לנו לאנצ'פד, לא הריפט, לא היה כלום. אני צריך לעשות הכל רוטייט ברגל. מתי למדת את כישורי המשחק האלה? אני? וואלה, לא יודע, אחי. צירקתי טוב, אבל נכון? לא יודע, פעם אני משחק טוב, פעם אני משחק גרוע, לא יודע. אף פעם אני כאילו לא... משחק תמיד טוב, אף פעם. הופה, 2 כדורים, איזה טוב, יאללה. נהדר שיש פה 2 כדורים. 1-0 לביתר, נגד מי? למישהו יש רעיון לשם? רעיון לשם... ראית אולי SMG? כן, איפשהו. יאללה, בואי 2 כדורים. מה, אני חייב מינית, לא עכשיו, יש עוד קומה. רגע, בוא נלך פה לעיר אז. יש עוד קומה למטה. העיר. לא? באמת אפשר לבנות פה? וואט? למה אני תקוע? בוא נלך לעיר. נגד קריית שמונה? ביתר קליל. עוד ביתר? לא, אני לא... אני בכלל לא צופה בכדורגל בארץ. מה אתם אומרים? לא נדבר על זה. על המשחק הזה אני הולך להביא למופלטות? מה אתם אומרים? שגורם לכם לייב. מה שתגידו אני אעשה. אני מכבד את הצופים שלי. אבל אשתי יותר, כן? אבל... טוב, עשיתי מירי. כן, לך תפתיע אותה, כן, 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 כן. אבל נסגור את הלייב. היא בעבודה! בטח שהיא יודעת להכין. אבל היא כבר שבועיים באה לפסטה, אז מה היא הכינה בבית? פסטה, ככה. קופסה של פסטה, לקחה את זה איתה לעבודה. וואט דה פאק, נתקע לי המשחק, מה זה היה? אני צריך SMG, ראית? ראיתי... אין לי פאמפ, אחי. אני בהלם. לא מצאת פה פאמפ איפשהו? לא מה, זוכר. לך תביא לה. טוב. אז אני אגיד לך. אני אלך משחק הבא. אני הולך לחשוף שם בריק, באבנים. אחי, אתה חייב למצוא לי פאמפ.
בוא שוב פעם כחול במכונה. יש לי גם חלוקת מודים. יש עוד היום? בוא שוב במכונה, פעם כחול. זה עוד לחלק מודים היום. מה יש? במכונה איפה שסימנתי לך יש פעם כחול. אז אני צריך ללכת עכשיו. בין כמה אני? 29 אחי. יש לך פה עוד אבנים. למה אתה מחוץ לזה? שמתי פה את האבנים. בוא, יש פה עוד מלא בריק. אתה יודע איזה אבנים אלה פה למעלה? אנשים מביאות הרבה? אתה יודע פה את האבנים האלה? שמביאות הרבה? כן, מביאים הרבה. עושה אבנים פה. יש פה עוד 3. טוב, אני ב-SMG. יש SMG למטה, אני חושב זרקתי אותו. איפה שהמכונה למטה? אתה שומר מיני זוביג? לא, מתקיט. אני מעיף ביג. רגע. אני מתקשר אליה שוב, אני אגיד לה, עד כמה בא לך מופלטות מ-1 עד 10? בוא נראה. שוב ביבי. תקשיבי, אתם שומעים אותך בלייב, עד כמה בא לך מופלטות מ-1 עד 10? מיליון ביבי, וכולם פה לידי גם רעבים ורוצים מופלטות. אבל כמה הוא הכין? כמה את רוצה שאני אביא לך? אבל ביבי, תביא לי מלא, אני רעבה ואני במחזור. הם שומעים אותך בלייב! בבקשה. לא, איזה פדיחה עכשיו. מה את אומרת שאת במחזור בכלל? אתה הולך להביא לי מופלטות? לא. לא, אני נתתי לך טלפון. טוב, אז ביי. לא, חכי. מה חכי, אתה מביא לי מופלטות? לא. לא, אז ביי. לא, חכי. אתה דופק עליי צל ביתה? לא, באמת את בא לך מופלטת? החיים שלי? באמת בא לך? ביבי, את באה להתחשש איתי? אז יופי, באמת, הנה. לא, אני מביא לך, לא לכל העובדים שם. זה מהבית, לא רוצה להביא. היי, אם אני רוצה להביא, אני מביא לך, לא להם. מה? אני מביא לך, לא להם. לא, אבל אי אפשר להביא רק. לא, אז אני לא רוצה להביא, מה, אני חייב, שישלמו לי כסף. היי, רגע, כל מופלטה 20 שקל, וזה גם משלוח וטיפ. מה אתה עושה? מה? אני לא שמעתי. מה משלוח 30 שקל? לא, 30 זה רק לבוא אלייך, 30 עכשיו לנסוע לתל אביב. הכרטיס אשראי אצלך, לא, אני רוצה מזומן, 60 שקל נסיעה, 20 שקל טיפ, וכל מופלטה 20 שקל. אז לא צריך, תשאר בבית. תשאר בבית? טוב, אני נשאר בבית, להתראות. אני אמצא את המופלטה, אל תדאג, אני אמצא את המרוקאי או המרוקאית שיביאו לי מופלטה. אף אחד לא יביא לך שעה 12 בלילה, 10. 12 בלילה, הצלחת? טוב, תמשיך בלייק שלך, ביבי. טוב, יאללה ביי. יאללה, ביי. אני אומר לה, את בלייב, באמת אני במחזור. ירו לי על הכדור. אני הולך להביא את הביג שילד. מה העניינים, שירי? מה שלומך, מייק? בסדר, יונתן, מה איתך, אחי? טוב, אני לא מלוכז במשחק, בוא נתרכז. מה, להביא למופלטות? אנשים נוחתים? אני לא איתך, אני רגע מביא פה ביג שילד. מה זה לא התחיל? אני לא לידך, אני מביא ביג שילד. וואו, אחי, איזה לייזר קיבלתי, אומייגאד! אני בא... איזה בא, איפה אתה בטיזם נבי, אחי? גם לא הבנתי לאן הלכת, אחי, קושח את המקום אחר. אבל טוב שאני בטלפון ואני לא מלוכז במשחק, למה אתה לא לידי בכלל? איפה אתה? אומייגאד.
בכל כדור שירה, ולמרות שבניתי הוא פגע בי. משהו הזוי המשחק הזה. אכלת מופלטות? אכלתי זין, אחי. מה שהתחיל את הטורניר, ישבתי בלייב עד עכשיו. איזה לזל קיבלתי, מה הלוז? והם נחתו עליי, ואני אומר לך, הם נוחתים עליי ואתה פשוט ממשיך עם הלוז שלך. לאן אתה הולך? אל תלך אליהם. אתה לא הולכת אליהם? לא, אתה לא יכול לחיות אותי במילא. זה גם משהו? תיאבון. פרטיזנו, שלום אחר כך. כל האנשים הנכבדים פה בלייב, פרטיזנו, מיני ווייז, שירי, מי עוד פה? היינו עם ג'וקר. שגב, שחק פלייסמנט אחי. בסדר. גם פטרו פה, מייק מה נראו העלה שלך? אחי, שאלת אותי אולי אם השאלה הזאת 50,000 פעם מאוד זץ. בניצום הכדורים. אולי 50,000 פעם ועניתי לך, אמרתי לך 10 אפלוד, 10 אפלוד. מייק מופלטה זה אחד הטעימים, אני מרוקאי, אז אולי תעשה משלוח אחי ליפו. אני בורח אחי, לפלייסמנט. זה אלה? לא יודע, אבל הם מציגים רצח. איזה מקום סיימת? בטורניר? 35 נקודות אחי. בוא קח אח שלי, אני אומר לך משלוח, אתה אומר לי בוא לקחת. אח שלי פה יותר קרוב אחי, אני יכול ללכת אליו להביא. אבל לא בא לי. אני אחרי 2 מופלטות. רגע נתקשר לאח שלי, תראה אני מקלל אותו עכשיו. אני נתקשר לאח שלי. וואי, איזה מציקים. לא עונה עכשיו, עושה לי דווקא. רגע, יכלת להביא לו פאמפ. לא משנה. נראה לי עוד פעם כנס לבפנים אחי, הכי טוב. נעשה אדיט וכנס לבפנים. בואו נגיע ל-350 קטן עלינו. אני כבר 5 שעות בלייב, 3 שעות וחצי ועוד לא הגענו ל-250? 350 לייקים, באמת? אני בהלם. מייק, מה המוצא שלך? ארמני. חמינה בן דסני סיגי. מה איתך? תומסגן. חבר'ה, אתם יודעים שתומסגן לפני כמה ימים היה בלייב שלי והוא רשם בצ'אט. תגיד את זה טוב? לא יתנו לך משני הצדדים אחי. תעשה אדיט עם הפירמידה, תעשה אדיט עם הפירמידה, תעלה מלמעלה. עשית אדיט הפוך. אחי, טראפ! אין לך טראפים? היה לי רק את הפוזיון הזה. שתוק. חבר'ה, רק שתדעו שתומסגן יצא מהארון לפני כמה ימים, היה בלייב שלי, והוא רשם שזהו, אני יוצא מהארון ואני רוצה לגלות לכם שהוא הומו. אז חבר'ה, תומסגן הוא הומו. ואנחנו מכבדים אותו, ואנחנו איתו בכל הדרך, זה לא בושה. שיהיה לך בהצלחה, תומסגן. מייק, במה אתה עובד? על אנשים בעיניים, אחי. סתם. אני עצמאי, אחי. נתחיל מצלמות אבטחה, כאילו יש, זקות, אינטרקום, מצלמות, כל מה שקשור למתח נמוך. נשמע שהוא רשם את זה מיני ווייז. מה ידעתם? מה? אתה רשמת את זה, אל תשקר, תומסגן, אתה אמרת את זה בלייב, שאתה הומו. למה אתה לא עונה? אתה יודע שאחותך זונה? כן. למה אתה מכין מופלטות ואתה פשוט שולח בקבוצה ועכשיו אני צריך ללכת לבוא אליך, לקחת מופלטה ולקחת את זה לילה לעבודה? אני לא חייב, אני יודע שאני לא חייב, אבל היא רוצה. מה הקשר? אחרי פסח.
כן, מסכנה, כמה הכנת הרבה? כאן. אני לא רוצה, תגיד בקבוצה שנגמר, אין, בסדר? אז אני לא אבוא. אחי, זה נסיעה עכשיו, תל אביב, יפו, אחרי זה לבוא הביתה, אתה יודע. כן, אין לי חשק. אז תשלח שזה נגמר. קח, תתפוץ מפלטה, תחתוך אותה לחצי, קח ביס אחרון, תגיד זהו, אחרון. אין יותר. יאללה ביי. עוד לא הייתי בבלוק כזה. טוב, באים איתנו שתי דויים. תמיד כשאני מתקשר לאח שלי, אני אומר לו, אתה יודע שיש לך זונה, כי אין לנו ארוחות, אנחנו 3 בנים. אז אין לנו ארוחות, חופשי. איפה הבאת אותי? מה עושה פה? איפה אני? לא יודע, לא לנו איפה לנחות, לא יודע. איפה אני? אין פה לוט. לא יודע, אבל נראה לי פעולות באמת. אחי, אין פה לוט. כן, פעולות, בוא רק מטיריאלס, אחי. גם לא. תראה, נקניקיות, אחי. מה גם לא? לא, יש פה מלא מטיריאלס. לך פה לשלט. אני מסר, יש פה בשלט, מייק. קישור, ותראה בלייב איזה קישור, אחי. לך לשלט של מי שיצר את המפה. לשלט פה למטה של מי שיצר את המפה, יש שם תיבה. קח אותה. מה, אמרת שאין לך לוד. הנה מולי. בלייב שהם... הנה, הם באים, הנה. הם פה עליי, אחי. שגם אחורינו. הם פה. פגוע 30, אין לו שילד. דינמיטים. עוד אנשים. איפה הם? בוא נצא מפה, בוא. צא, לא, זה לא טוב. שמע שילת שלי. אחי! אתה יכול לראות אחי, מלחמים. אומייגאד, אחי. עוד אנשים אחי יורים עליי. כן, יש עוד אנשים. זון, אחינו.
אני כן פה מטיל, תראה כמה מטיל הזה יש פה אחי, אתה יוצא פה פול מהכל. תבדוק אם יש לך כדור למעלה שם בר של פלזנט. אמור להיות שם. אולי יש כדורים בר של פלזנט למעלה. אני אקח מפה את הסטינקי בומס ואז... נכון? יש פה ביג שיל, אני אקח את הביג שיל. טוב, מה כן צריך תשאיר מחר בית ספר? מה? מה? איפה תלך? איפה תלך? לאכול? טוב אחי. יאללה ביי. ביי מות. איפה הוא הלך? מה עם המופלטה? היא רעבה. אני אסתכל בוואטסאפ אם הוא שלח תמונה בכלל. בוא נראה. הוא לא שלח המניאק הזה. היא לא רעבה, היא אכלה, היא לקחה איתה מלא אוכל. הנה הוא. אחי שלי. הוא כבר למעלה. יש לי הרגשה שאני הולך לקבל את סליפה עכשיו. מה, נפרוץ אותו? הוא היה לבד או עם טימייט? הוא שם לאנשפד המניאק. זה פחדן הוא? הלו, כנגר. אדיקה. מה את... וואט? וואט? אדיק, אני לא אדיק. תום סגן. או, עכשיו הבנתי. אני לא רוצה לקרוא את השם שלך. וואו, אחי, הייתה לך שבירות קול, כפרה, כאילו נראה לי זה שבירות קול. שמה? קיצור, אתה בפורטניט? ארנה. כן, כן. יאללה, אני ממילא משחק פה ושם. סבבה. כמה נקודות עשית בטורניר? 15. 5. למה עשית אתה? לא שיחקתי, אני לא משחק אז- בפורטניט כמעט. אז למה אתה צוחק עליי בכלל? אני מטומטם. אתה יודע איזה טורניר קשה אחי? אתה יודע, אחי, אטלנטיס הרג אותי. כן, איזה אטלנטיס? תשאל בצ'אט, הם יודעים, אני לא זוכר את השם שלו. איזה אטלנטיס הרג אותו, צ'אט? מייטרו, משהו? כן? נפל וואי, עליי. כיף, אה? בא לי מהאוויר אחי, דפק לי פאמפ של החיים. מייק, עלית? כן אחי, על הסולם. מייק שחקן, למי שלא יודע. מייק נכנס לתחרות, כולם יצאו. זה היה מאוד קשה מולו. למה אין לי SMG? ודימו! שלום, בודו יא בחור. ארנה, אבל תום סגן גם פה. טוב, נשחק רגיל אז. מה? אם ודים רוצה לבוא לשחק. נעשה משחקים רגילים. כי אי אפשר לעשות... עשיתי ארנה, ממש הזרמת את זה. גם אני רוצה ארנה, אבל אם אנחנו שלושתנו, אני לא רוצה להגיד לך לא. אל תשחק איתנו. שנייה, אני בא. צא לי מהלייב!
מספיק שמועק בשטח, כולם במתח. מדורה, מדורה. אני אשים מדורה, כן, כן, אל תדאגו. לא יודע אם אני אבזבז את המדורה, בא לי להרוג מישהו ואז אני אקבל... יש פה מיניז! הלו? מה? לא, במקום בנדג'ים, במקום סטיקי בומס, מה? מה אני אקח? בנדג'ים או סטיקי בומס? מה אומר? מיני ווייז. סטיקי זה קקי? במקום פיסטול? יאללה, במקום פיסטול. צודק, אחי. למרות פיסטול זה טוב, הפיסטול הזה. בנדג' סטינקי. יאללה, לקחתי גם וגם, אחי. לקחתי גם וגם. יש שם אנשים, אני הולך אליהם עכשיו. הם שמו ריפט. איפה הוא נחת? אני עומד הרבה כאילו במקום ויורה, זה לא טוב, יש פה אנשים גם. יש פה אנשים ולמטה אנשים, ובכל פינה יש אנשים. טוב, לא משנה. מלא זמן לא דיבר. איי! Are you sure about that? בטוח שירית עליי. פשוט הסתכלתי בצ'אט וגירדתי ברגל. לקח לי 2 שניות לבנות. נודר, יש פה אנשים. אני בהלם. אח שלי, אני בורח. הם בורחים, הם הולכים עם הקאנון. בסדר, להתראות. מטומטמים, יש פה כדור. איזה טרייארדים? עם 2 עליי. והם ברחו. כשיהיה לי מייק בשטח, כולם במתח. תודה לכדור, מעריך את זה מאוד. אוהב אתכם. הצלתם אותי. איפה נהנית יותר לחיות כאן או באמריקה, אחי? המשפט שלי. תראה את המהירות עכבר שלך. 1.21, אחי. יש פה מישהו נודר. איזה חמוד. לאו! ודים, תצא משם. צא מהקופסה, צא מהארון, ודים. מ2! אני בהלם.
יופי, עוד 3 נקודות. Thank you. Thank you, epic game. אני אשחק פלייסמנט הכי טוב. עד מתי הלייב? עד הודעה חדשה, אחי. איזה זון מסריח בתוך דסטי עם כל העצים, אי אפשר לבנות. איזה בלגן. יש פה דרופ, לא? יפ. איפה הדרופ? וואט? תקשיבו, אני לוקח סלרפ במקום ה... או שאני אשתה את הסלרפ. נראה לי אני אשתה את הסלרפ. משהו בקצה. מייק, תעשה משקפיים חדשים? מייק, אתה 50 שילד. כן, לא, עכשיו אני פול, אחי. וואי, איזה שחקן, מייק. למה? מה, למה? מה אומרים לך מחמאה? מה, לא תיקח? לא, כאילו, לא עשיתי כלום. תגיד לי, שחקן טוב. כאילו, לא עשיתי כלום שתגיד לי שחקן טוב. תודה, אחי, תודה על המחמאה, מעריך את זה מאוד, תום סגן. אני בהלם! אני בשוק! איזה פאמפ הוא הביא לי! לא הצלחתי לעשות אדיט לקיר. עוד הציל אותו. טוב, יאללה, בוא תום סגן. איפה ודים? Rest in peace. תפסיק, תרחיק את המיקרופון מהפה בבקשה. הוא נושם לי באוזניים. לא נורא, כן. אתה יותר טוב? בסדר, תודה לך על הסאבסמק. איפה ודים? אין מושג. כתב למעלה... לא יודע, אין מושג. מה השם שלך במשחק אתה? בוא נראה אם יש לי אותך. איך קוראים לך? אופס, מיסקליק. אופס. מייק, איך אתה? אני בסדר, פינקס. ודים הלך לשחק עם מינימויז. אוקיי. סבבה. שלחתי לך בבקשה, קוראים לי פרקטון. אוקיי. תמיד היית אצלי, פשוט מחקת אותי. אין בעיה. לא, זה משתמש אחר. לא, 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 לא. תום סגן. תסלח לי. זה לא משתמש אחר, זה אותו משתמש שפרג טומי. לא,
תראה, יש לי פה אייקוניק סקין. לא, לא, לא. אחרי שיצאת מהארון, אתה כולך השתנית ואתה לא רוצה חברים, וכל החברים שלך אתה רוצה אותם זה... עזוב, תקשיב, אני לא יודע אם עזוב, אתה עזוב, הבנת. אני לא רוצה לדבר על זה, טומי, עזוב, עזוב, טוב, טוב. עזוב. מחקת את כולם, רצית התחלה חדשה בחיים שלך, רצית הכל חדש. עזוב. עזוב. אבל, אתה מבין, אתה חוזר לחברים האמיתיים שלך, אתה חזרת ושיחקת איתי. מה? לא, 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 אימא'לה, אחי, מאמינים לך די. מה? אתה עובד או שאתה עושה כסף מיוטיוב? אני עובד, אחי, אני עובד, אני עצמאי, אני עובד. אני מתקין מצלמות אבטחה, אזעקות, אינטרקום, גילוי אש. הכל, אחי. אני מתפרנס מהעבודה שלי, לא מיוטיוב. יוטיוב זה חוויה, זה כיף. אבל אני אשמח אם אנחנו נגיע ל-400 לייקים עכשיו. מי שעדיין לא יאללה, עשה... שמתי לייק. איזה דינקתי בלייק. אתה רוצה להגיד לי שעד עכשיו לא שמת לייק? מה זאת אומרת? בטח ששמתי, אני סתם אומר. חבר'ה, בוא נגיע ל-400 לייקים. אפשרי? יאללה. יאללה. יאללה, בוא נביא איזה ככה, 20 ווינים. 20? כן. פחות לא מקובל, אתה יודע, ככה. נכון, טוב, אתה במילא לא משחק. איפה אנחנו קופצים? אני חושב לייזי. איפה זה לייזי? קפץ, מה נתראה? סימנתי בוורוד, אתה רואה? הצבע האהוב עליך. ידעתי. מה העניינים, סלי? שלום יוני. תגיד את זה. מייק, נגיד ותהיה מקום 300 בעולם בטורניר, אתה תזכה בכסף? כן, זה עד 1,000, עוד 2,000, אני לא זוכר. מה? המקומות בטורניר. עד איזה מה, מקום אתה... בטורניר של $1,000,000? כן, עד איזה מקום אתה... בשביל... טופ 3,000 עולים לפיינלס. אוקיי, בוא לפה, שיניתי כיוון, בוא. הם נוחתים שם, תראה כמה אנשים, מלא אחי. זה ורוד חזיר, כן, כמו הלוגו שלך, פיינפול. יאללה. אני כבר אומר, אני ממש חלוד, לא שיחקתי מלא זמן. מה זה חלוד? תגיד לי, זה... בוא, חלוד. בוא, אני אשמן אותך, יש לי פה שמן, אחי, בוא. יאללה. דימה. איזה ריקוד. עכשיו אני הולך אחי לאנשים בסוף ככה. נשבע הם לא יהרגו אותי. בא לי לנסות את זה המשחק הזה. שמת לב שיש דיליי בהרמת נשקים? כן, נכון. זה ממש מציק, ממש. פתחת את התיבה למעלה? אין טבע. יש תיבה למעלה. יואו אחי, זה לא מרים לי דברים. יש טבע, what the fuck, לא שמעתי אותה. יש לו קול מעצבן, הוא חולה, מסכן. השתנה? מאז הוא יצא מהארון, אז הקול שלו השתנה. וואלה מייק, אתה... מייק יש לי דרך בין הכל למצלמה? כן, אני יודע אחי. אני לא אסדר את זה עכשיו, צריך לסגור את הלייב ולפתוח שוב עד שזה יסתדר. האמת שראיתי במשחק הראשון שלך, אתה עשית איזה 10 נקודות, לא? זה היה משחק שלישי. משחק ראשון שני, נועדתי במקום. נו, אז מה, עשית 5 נקודות בכל השאר? כן. וואו, אחי, unlucky. מטורף. פעם אחת גם הלכתי את עצמי בטעות עם הקרוסבור המסריח הזה. תשמע, נחתתי פה למעלה איפה שנחתנו עכשיו, ממש איפה שהטבע. לקחתי מיניז מהטבע, אחי, אני לא שומע אף אחד. שמעתי מישהו נחת, אבל למטה. אני יושב כזה, שותה מיניז, בום! מביא לי פיסטול, אחי, עם הפיסטול הזה שדוחף אותך. כן, אחי, הביא לי הדשוט, הרג אותי במקום. מה, זה מוריד לזה? מוריד 100? מוריד לי 100. אגב, הם היו פה כשאני יושב. הם עשו פה לוט. כן, כנראה שהוא הביא לי הדשוט, אחי. יש לי רק זה... רק KK, זהו. אני היה ופיסטול. בוא אליי, לא, אתה ממש רחוק.
אני בא, אני פשוט חצבתי. יש פה כאילו, אבנים? תתקדם. כן, יש פה אבנים, אחי, מספיק שתי אבנים. אתה- שמביאים עליה, אני יודע. השארתי לך פעם אבן, בסדר? נחתי פה, נראה לי עם ראמן. תשמע, אם היית רואה ראמן? מה שקרה לאפק, היית נו. מת מצחוק. מה קרה? הוא אשכרה, כאילו, מה זה, הוא היה באוטובוס, נו, אתה יודע שאתה מחכה לאיפה לנחות, נו. הוא פשוט, לא יודע, לחץ עם האצבע ברגל וקיבע את המחשב השני שלו. מה קיבל? זהו, הלך לו משחק אחד. קיבע את המחשב, אחי. אני לא מאמין. זהו, הלך לו המשחק הזה, ואז... והלך לו הלייב גם. לא, הלייב לא, כי כנראה... נכון, אין לי נכון, מושג. כן, הוא משדר ממחשב משדר אחר, משני כן. מחשבים. כן, כן. פה יש פה תיבה. בואנה, יש לי את הלוט הכי חרא בעולם. משחקים הבאים ננחת פלזנט. זה נקודות כאילו נמוכות, אז זה לא... מייק, מתי חלוקת סוף הלייב, אחי? מה זה, כאילו משהו קבוע שאתה עושה? לא, לא, היום אמרתי שיהיה חלוקת לייבים, אחי, וטעיתי ואמרתי את זה והם חופרים לי כל היום. כל היום הם חופרים לי על זה, כל היום. 200. 200. מה איתך, אוראל? היו פה? אני לא. אין לי שילדים גם. זרוק לי מיני, אני יודע שיש לך. לא רוצה, יש לי 3 ואני לא רוצה להביא לך. אוקיי. תביא את הביג. קח, אחי, תשתה שתי מיני. לא מחזיר את המיני. אוקיי. טוב, אני בלי שטגן, רק שתדע. גם אני עם SMG בלי כדורים ו-AK בלי כדורים. יש פה סטרק. אומייגאד, למה שתיתי שניים. הנה ביג ופוסטלר. אני... אולי תרים, אני עם ליף טו גו. אני ארים, סבבה. למה זה לא? טוב, לא משנה. יכול להיות שאני לא עושה את זה נכון. איך אני שונא את הדבר החדש הזה עם הדיליי, זה משגע. כן. אני לוחץ וזה מרים אחרי שעה. אחי, אנחנו חייבים שטגן, נראה לי אני אכנס לדף. זון. מה זה, SMG? טוב, אני אקח את SMG, מה אני אעשה? עשו פה לוט כבר, אין לך גם מה להיכנס. לא, פה בחוץ. פה, נשק. כדורים. בוא. אני הולך לגזר. תן לי רק להציץ, אחי, לראות אם יש פה איזה נשק ככה טוב. וואלה, מחר חוזרים לבית ספר. כן? כן, על הפנים. אחי, מבאס שאתה בחופש של שבועיים, ואז פתאום בית ספר. ואז פתאום אתה חוזר לשגרה מעצבנת. אבל אין מה לעשות, בית וואלה, ספר זה חלק אני אגיד לך מהחיים, את עבודה זה האמת, חלק מהחיים. לא, אני אגיד לך את האמת, אני מחר אבל לא הולך, כי... יש איזה טיול לשאר הכיתה שלי, אז אני לא הולך. טוב, זון. זהו. אני זון. איפה אתה? איפה אני? הכל טוב, אני פה, זה... תגיד, שומעים את הבית שלי? כן, מה, חזק? חזק. באמת? יואו, חיזק. תסגור את הדלת אולי? אני לא, זה שלי לא... לך המחשב שלי דלת. לא נמצא בחדר. לא נמצא בחדר. היה שם טקטיקה. לא רוצה טקטיקה לכם, עדיף אני לראות עם רואה- הפיסטול. אני רואה שני אנשים, אתה בא? אני בא, אבל אנחנו בלי שטגנים. אני מקפקף אותם, בוטים. יאללה בוא. איפה הם? פה מולי. צמן? בתוך המבנה הזה. יאללה בוא. טק. בדרכי. הנה, הם התקדמו כבר. עברה פעם אחת. תיזהר, אתה יותר קרוב אליהם ממני. תעלה לגובה ותיזהר. וואו, הם לא פריירים. ווייט, הוא ווייט וגם פגעתי בו כשהיה ווייט. אחד נוק. השני עליי. מתים אחי. וואי, איזה שחקן. איזה פיס קיבל. איזה פיסטול קיבל, אבויה.
הנה אנשים. מולי? עוד? כן. איי! מעליך, תיזהר, מעליך. אומייגאד, אני לא מניח את הזה שלך. הוא לא, הוא ווייט. תן לי אני רק את עולה הסלאפ. לגובה. סלאפ. אוקיי. זרוק אותו. לא, דינמיט אחי. קח אותו וברח. כנס. בוא! תראה כמה דינמיט! כמה דינמיטים, אחי. אני בהלם. אחי, יש לי ליפט, אני אברח. אני חייב לרדת למטה לקחת את המיניז, אחי. אבל אני לא רוצה זה. יש לי ליפט, אני יכול לברוח. נראה לי הם בורחים לזון. ברח. אבל אני רוצה את המיניז. לא, הם פה. אומייגאד. תפתח. איך הוא נכנס לי לפניות, אחי? אנדרי גיימר. עם הלמה תקשיב המזדיינת הזאת, אחי. החבר שלו 29 HP, אחי. בחיים, אחי, לא הרגשתי כזה אונס, אחי, באמת. מה זה היה? מה? 700 מיליון דינמיטים. כן, אתם אומרים שיש דרופים? שנייה, אני אסדר את זה. אחי, זה... כאילו, לא קיבלתי אותו או משהו. כן, גם אני. ואז קיבלתי את כולם במכה, והוא גם בא אליי עם מכה של פעם, וזהו, מתתי. איך אני שונא את הנייטיב הזה, אי אפשר לשחק ככה. אני עדיין נשארתי בלי מופלטות. בסדר, אני עדיין חיה בשביל לספר. התקשרתי לאח שלי ואמר שזה נגמר, הוא לא ענה לי לטלפון. פעם ראשונה לא ענה לי, התקשרתי פעם שנייה, הוא לא ענה, פעם שלישית הוא אומר לי לא נשאר. לא הלכתי. סידרתי את הנגים, הכל בסדר, עידן. סידרתי את זה, אחי. אחי, יכלתי לקפקף אותם אם הייתי נשאר באייגראונד. עשיתי טעות שירדתי, אבל חשבתי שהם בורחים עכשיו. אין טיפים עכשיו, סקורפיון. האתר סגור, אחי, אני לא רוצה לפתוח אותו. מה מצב צב? שלום בלקין, יא אח. מה זה רעב? חבר שלו היה 28 HP, אחי. אחד מהם היה one shot, ליטרלי one shot, באמת, ואז הם התחילו עם הדינמיטים האלה, פשוט תפקפו אותי. איזה אחד מהם? הם לא, בטח לא הלמה, הלמה היה פול. אני מפחדת לבדוק נקודות, מלא זמן לא עשיתי. ויקי סימן נקרא קוינס, בוא נראה. יש לך 23,000 נקודות, רק 26 שעות צפית בלייב. בוא לפלדה. יש לי הרבה. טוב, אנחנו נאמר עכשיו על המשחק הזה, אנחנו נגיע טופ 20. טופ 20 אחי, קליל. לא, פותחים הימורים שאנחנו נגיע לטופ 20. אם אנחנו ננצח. אם נגיע לטופ 20, אוקיי. כאילו, כשאנחנו מגיעים לטופ 20 עכשיו, אני פותח הימורים, האם אנחנו ננצח? אנחנו ננצח. אני הולך לבית ההוא. אנחנו נהיה ברים אמיצים, או נו מה. חבר'ה, עכשיו אני סדרתי את הלאגים, לא היה לכם תקיעות, אז אין לכם מה לדאוג, בסדר? לא רוצה. אחי, אנשים לא! אחי! יש עוד אחד פה מאחורי כאילו לא. מת, הרגתי 2 מפה, אחי. אומייגאד, אחי, נשמע, תקשיב. איזה גבר אני, וואו. איזה גבר אני שהצלתי אותך מהבק, אחי, 2 הרגתי מפה. לך, אתה נגר, אתה. אני נגר? האם שיש לי, אחי, אתה צריך עוד 200 שנה. עזוב, אחי, אתה מקנא באים המדים שלי, עזוב.
אומייגאד, זורקים עליי דינמיטים ויש לי מזה זיכרון לא טוב. הם פורצים אותך, אחי? כן, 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 אני רואה אותו פורץ. לא, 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 פלג. פלג, טומי. הוא מצד ימין שלך. what the fuck? כן, כן, הוא פרץ, אחי. אין לי בניות להיכנס לפייט עכשיו. בוא אליי, אני זריק לך 200, בוא. בוא, קח, זרקתי לך פה 200, תתפנק. הוא היה פה. הנה הוא. הנה, 40, הוא פגוע 40, אין לו שילד. אין לי AR, רגע. חב בנוק. חב יש לו פורץ. ווייט, אין לו שילד בכלל. ווייט, אחי. ווייט, שלך. מת. כן, היה 1 HP, אחי. איזה גרוע הוא מלא. כן, שניהם ראיתי. שניהם היו גרועים, אחי. אני לא יודע איך יש להם כל כך הרבה נקודות. זה אנשים, אחי, זה שכל לא היום המון במחשב. נקודות, שתהיה מהעניין. כל הטובים באמת, אחי, נמצאים כבר בהרבה יותר. אני גם נמצא בכלום לא. נקודות, כאילו. באיזה דיוויז'ן אתה? 7? לא, אני 260 פוינטס, הפסקתי. נו, מה אתה רוצה? אני ממש דיוויז'ן מזמן. 7, אחי. אני עברתי את ה-300 ואז ירדתי מה? יש עליך אנשים? אני פשוט יריתי. בטעות, זה בסדר. אם זה בטעות, זה בסדר. אנחנו עשינו עכשיו 6 קילים, אחי. כמה קילים אתה? אני 3. גם אני 3. 6 נקודות, אחי. חליל, אחי. לא תקבל, מה תעשה? לא תקבל. מה אתה אומר תקבל? לא תקבל, ככה זה... לא תקבל. אני לא יודע לחכות אותם. אתה אמור להיות מקצועי? מה... אני אמור להיות מקצועי? לא, אחי, אני מקצועי בדברים אחרים, אחי. למשל, במיטה אני מקצועי. אתה רוצה לספר לנו? ספר לנו, לא. אמרת שאני אספר לך, רק אמרתי. אבל... כל אחד טוב במשהו בחיים, לא? אתם מבינים? יש לו סודות מכם, צ'אט. תראו, זה... אתה רוצה קשר אמין עם הצופים שלך, איפה הסודות פה? זה לא מתאים, אחי. לא תקבל. הופה, דיגל לג'נדר, נו. למה זה לא מרים לי? אני אשתגע בסרבן שאני אשתגע. כן, יש בעיה יש דיליי, אחי. אם זה באמת לא באג, אני באמת חושב שהם רוצים כאילו להרוס את המשחק, אחי. לא, הם סדרו את זה, אל תדאג. אבל מאז שיצא העדכון זה יש פה קרה. מיניז, יש אחי, לך מקום לשמור. אני עם 3 מינס ו2 ביגים, אחי. אז בוא, יש לי להביא לך גם ביגים לשמור, כאילו גם ביג לשמור וגם את ה3 מינים. אל תשכח לרדת אני פול מינס, אחי, אני לא יכול. אתה פול? אני 6 מינס אז ו2 בוא ביגים. קח ביג ואני אקח את המין. לא, אני פול שילדים, אחי. גם 3 ביג, גם 6 מינס. מה? טוב. לא תקבל. ירדת לבונקר? לא, הרגע הגעתי הביתה. לא, בונקר בבית השני, אחי. באמת? לא ירדתי. עוד אחד. סטינקי בומס, אם אתה רוצה פה? תראה. אתה רוצה שנלך לבית השני? ירד לבונקר? בוא אליי. תתפנק, מה? אתה יודע איפה זה? בבית הזה. תלך לך. לא, זה בונקר גדול, אחי, בוא נראה את שנינו. ריק. לא תקבל. אחי, יש למק בכיוון 350? אחי, יש לך עיניים בתחת? איך ראית את זה? תבדוק, יש 350, יש למה? אומייגאד, אשכרה. באמת? אני בהלם, כן? אני בהלם, אחי. אני בשוק. אני אני עמום. אחי, אני בהלם. באמת יש למה? כן, הנה, רק הרגע הרסתי אותה. יש פה פלר, מדקיט ומיניז. אני לא אקח סיכון, אני אזרוק. אני לא חושב שיהיה לי פאמפ בתוך ה... ויש כאן עוד 200 ווד. בוא'נה, אחי, איזה עיניים. נשבע. אני בהלם שהוא ראה את זה. לא תקבל.
מי זה אמר לך את זה? תביא לו מוד, אחי. מוד כבוד. מי שאמר את זה מוחמד משהו. איזה גבר. לא מדקיט, לא מדקיט, ביג. נראה לי אני שותה אותו אם אתה לא אני הולך לזה, למפה אחי. להביא משם לוט לג'נד, וואו, זה בטיז נבי. מה ייקח יקר, אתה מחר חוזרים לבית ספר, אין מגע בית ספר, מסתן. אני חוזר לבית ספר ישר לטיול, איזה כיף. כן, אבל אוטוטו גם חופש הגדול, זהו. אוטוטו, זה לא אוטוטו, אני לא יודע, כל המבוגרים אומרים, כאילו כל האלה שעברו את התיכון אומרים אוטוטו. נו, מתי? זה בעוד חודש? זה עוד חודשיים בערך. נו, חודשיים ו20 יום, זה טס אחי. תבין, אתה צריך להבין, תהיה בראש של הילד, סבבה? אנחנו, זה לא קצת בשבילנו, אנחנו סובלים מכל רגע. תסכימו איתי בבקשה. לא, זה לא כזה... טוב, תן לי שנייה רק לפתוח פה את הזה, אני מפחד שיש פה אנשים, כל המקום הזה לוטד. תתפנק לך, מייק, תתפנק. ו4 יום, חודש, אחי, זה טס, הימים טסים, ידעתי שלא יהיה פה... יש פה סקאר אם אתה רוצה. אין לי מקום להרים את זה. אם יש עליך פאמפ אז אני יכול לבוא. להביא לך את זה ולהרים פאמפ משם. בסדר, יש שם פאמפ בפלזנט, לא? אתה גבוה פה. אין לי מושג, אני לא איתך. איפה אמרת על הסקאר? יש פה גם שק. מה, זה לא מרים? השתגע? יאללה, מוכן? אותו כיוון אחי, אתה בזון. אני רואה בן אדם? איפה? הוא מנסה לצוף בי. איזה גרוע. לא, עם 2. אתה נוחת עליהם? לא, אני קרוב אליהם. אתה רוצה פשוט ללכת מפה? כן, נראה לי... לא, נראה לי ניכנס לפייט הזה. מה אתה אומר? נביא 2 נקודות? אפשר לעלות על ההר, זה אחלה של מקום. יאללה, בוא נעלה. אבל זר, הם מכוונים עלינו. אם אתה רוצה כאילו, אתה יודע, לשחק את זה סקרים סטייל וזה. אני באתי להביא להם לייזר. לא נראה לי, יהיה פה זון אחרון או משהו. לא, יהיה אחי. 34 אנשים אחי. בוא. בוא נדפוק את הצפית עליהם. יש פה ביג למעלה. יש לי 2 לאנצ'פדים דרך אגב. תעלה פה למעלה, תבנה פה למעלה. אני בא. חברים, 500 לייקים, קדימה. קדימה. עוד בחנות הולי מייק, יא. איפה הם? למה אתה בונה כמו משוגע? איפה הם? אם מישהו אחר היה רואה אותך, איך שבנית עכשיו? בניתי לך פה גם. יש פה טראפ, אני אקח אותו. תזכירו לנו בטופ 20 לפתוח הימורים, כן? חבל אחי, אנחנו ננצח והם יאבדו את הכסף שלהם. עכשיו יש לך אותי, אני פרו פלייר. אני משאיר אתכם באינסטגרם, ברדשן, שלב, עמית, אילי, סן אלעד ואובר, לא, דמדם, משהו כזה, כן. נחנקתי. נועם יא גבר, סליחה, יש לך 3. מייק, העלית פעם סרטון על לעלות FPS, זה עובד? זה לסיזן 6 אחי, זה לא עובד עכשיו. לא, לסיזן 9 אחי. מה, אנחנו בסיזן 9? כן. אחרי שאני אעשה את הסרטון קודם כל על הסטאפ החדש, ואז אני אעשה סרטון על FPS. סיימת עם זה החדש כבר? סיימתי עם השולחן, אני מחכה לחלקים שיגיעו מחול, ואז אני אתחיל לבנות. אני מאמין,
על מי אתה רואה? הלו? על כדור. לא תקבל. הנה אני רואה רושם בפלזנט. כדורים פה לידינו, נכנסים מזון. הרסתי לו את הכדור. השני גם נהרס לו הכדור. אחד פגוע 123. אומייגד אחי, הוא פגע בי המון. הוא אשכרה פגע בי והוא עלה לי אל האיירון. מה יש לי? למה אני לא בונה טוב עכשיו? מה הלו"ז? הכל טוב. מייק, רד למטה, רד למטה. אחי, ההוא פגוע מלא... דינמיט אחי. זה מה אמרתי לך לרד למטה. יש לנו פה את הבנייה שלנו, בוא אליי, וזהו. אני צריך גם שתביא לי ביג. אחי, וואו. תמלא, למה הם עושים את זה? זה עוד סקוואד נראה לי, לא יודע. דרופ. יואו. לא. אחד היה 123 פעם קיבל לראש אחי, היה כל כך לואו. תגיד לי תום שהוא חתיך. אני לא רוצה למות, אני לא יודע מה לעשות. ללכת פשוט, מייק. הם קפצו עם אנש בטח. תחזור. הם מסיים אותי. איך הוא יודע שאני פה למטה? איזה עמק. אתה יודע? לא משנה, אבל קיבלנו 3 נקודות על פלייסמנט. מה זה היה, אחי? הם בזבזו לנו כל כך הרבה מה זה לנו? בזבזו עלינו. אחי, אתה שברת לו את הכדור, או בעצם הוא יצא מהכדור לפני שזה התפוצץ, קיבל פאמפ ממני של 123. ירדתי למטה, לקחתי לו את הקיר, ואז הוא שם מדרגה. התחלתי לראות על המדרגה, לראות, עד שנגמר לי כל הכדורים, אחי. ואז הוא תפס עליי, התחיל לבנות לגובה, תפס עליי ההיגראונד, זהו. ואז הסתבכתי מהבניות. לא יכלתי לעלות לגובה, לא יודע מה קרה לי. אני גם לא עליתי לגובה, הם בנו אחי... לא יודע. מחר בית ספר, נכון. טוב, אני פותח עליך הימורים, מה אתה אומר? לא נראה לי. אומייגאד, לא. אני עף מפה, אני לא מבין את זה. תפתח, אבל אני לא נצליח, נראה. לא, אני לא רוצה לעשות הימורים על סולו. אנחנו צריכים להיות ביחד, חבר'ה. אני חייב לפתוח את החלון למחר מנזיע. תביא גם משהו לאכול. רגע, חבר'ה, אני מביא משהו לאכול, סבבה? טוב, אז צ'אט, אני עומד לנצח את זה. מייק לא מאמין בי, אבל אז לא צריך... אני פה. אתם מבינים? הוא אומר לי לא תקבל, אני אשים מיניס דרך אגב. טוב! חבר'ה, דקה אני בא, אני מכין אוכל, סבבה? תום, כשאתה מת, רק תצעק, אני אשמע אותך, סבבה? סבבה. טוב, יאללה. איזה קליל. צ'אט, שאלו אותי שאלות. אם אני משעמם לי, שאלו אותי שאלות. אתה לא בזון, אני יודע שאני לא בזון. הכל טוב, אני סתם, אני לא רוצה לצאת עכשיו.
בית ספר. עלה על הפנים. לא. אני לא בן גן, אני תום. אומייגאד, אני צריך את הלוט הזה. מישהו הולך לשם? סליחה. זה בזון. אומייגאד. מה זה הטימינג הזה כפה? מה זה הטימינג המסריח הזה שעושים עליו? שתקו, אתם לא הבנתם שמייק מסתלבט? באמת שאני לא מבין. וואו! עדיין בחיים, שורד? יופי, חזרתי. טומי. עושים הימורים מייק, יאללה, משחק הבא חבר'ה, אני לא רוצה לעשות להימור סולו נגד דו. אמא. מגיע לך. מה מגיע לי? מה מגיע לי? איזה חופרים. ישר פיתה, בטח. תודה ירין, אחי יקר. רק אתה מתאמן לא אחי. אחי, תפסיקו, יא חופרים, יא... לא, אבל עשית מלא נקודות, הגעת טופ 7 אחי. לא, פחות אפילו. איזה חופרים, מי מלא, איזה... 7 שחקנים אחרונים אחי. הייתי גם מנצח, אחי, אם היה לי פאקינג פוזישן יותר טוב, או אם לא הייתי מבזבז את השני הם לנצ'פדים פשוט האלה. ירו על הקיר עם הסנייפר. אני יודע, אבל... להכניס לך את האוקיי. כי מי מלא... תודה רב, ותעבור מייק, תודה אור. יאללה חברים, בואו נגיע ל-500 לייקים. תעבור מייק, תודה רבה עדן, תעבון, תודה נבו. תום בקשר עם ודים? אני לא יודע אחי, מייק איך זה שאתה ככה חזק? באתי מכוכב חלל אחי. מייק תאכל פיתה עם מים חומוס. מה אני יודע להכין אחי? אשתי לא בבית, פתחתי את המקרר, הוצאתי פיתה. מה מקפיא? שמתי במיקרו, שמתי חומוס, מלכתי חומוס, לקחתי מלפפון ויצאתי. תראה את השרירים? מייק, איזה שרירים אחי? אין לי כלום. מייק, אני בן שלך? אמר? לא ידעתי. באיזה אימא אבל? תודה אלעד. איפה? עוד פעם פלסנט? פלזנט, זה... כן. יאללה. אור, אתה לא אחת, אתה משפחה.
אני הולך לבית האחרון. מייק בוא מכות לו אחי, אני מפחד. אוי, מניאק. הם נוחתים פה לידינו. נחתו פה 2 אני ראיתי, אני לא יודע מה... הם נחתו עוד. יאללה, אז בוא נהרוג אותם. מה, עם פיסטול? על הגג ממול, הם נלחמים. לא. בזמן קפיצה אחי קיבל. יש עוד אחד שם. הם בונים לגובה, אתה רואה? אין לי כלום, אני לא יכול לראות מהם. אוקיי, עכשיו יש לי. אני מנסה לבוא לו מהצד. יש לו סנייפר, זה היה. אני מנסה להביא לו דיגל. הוא לא עושה פיק. איי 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 104 קיבל, לך על זה. סבבה. אנשים מהבק שלי מפילים אותי. אני פורץ. למעלה, הוא קיבל 104 אחי. מת. אומייגאד. מאיפה עוד אנשים? מהר למעלה בכיוון 120 אחי. הם ירדו. איזה לוט יש להם, איך אנשים משיגים לוט כל כך מהר? וואלה. הם עליך? זה בן אדם אחד לפי דעתי. לא לקחתי את הסנייפר, לא לקחתי גם את הדיגל. מה, אני חייב לקחת את הסנייפר, חכה. מה איפה הוא נעלם לי? לא, אל תפרוץ. וואלה, הוא פה. סבבה? אני בא לו מהצד מאחורה, טוב? מת. טוב אתה. המפגר יש הזה לך- פשוט עמד כמו ריטרד. כן, יש לך כדורים לסנייפר? כן. אני חייב הרבה. בוא נמשיך. תימא. שתלמד לראות על עולים, חכה. אל תעלה איתי, יש לי רידים. זה לא מעניין. לא, אני לא עולה איתך, אחי. הם עדיין שם? אני לא חושב. לא, הוא הלך משם. הוא ירד למטה והלך צד ימין נראה לי. סבבה. לא, הוא פה בבית. בתוך הבית? אני בא. רוב הסיכויים שכן. שמעת אותו? כן, אני שומע אותו. סבבה. אתה רוצה להיכנס? לא. אל תיכנס, תנסה לקחת קירות לאט לאט. כן, הם למטה. הם בקומה למטה. כן. לקחת לו גם וגם. נוק. זהו. נוק. וואלה. אחי, איזה פיסטול הבאתי לו. עם הפיסטול הרגתי אותו. יואו, איזה נוכל אתה! אני בהלם!
אני בשוק שאני עושה את כל העבודה ולוקחים לי את הקילים, את הלוט. אתה עושה את כל העבודה? תתבייש לך, מה? תתבייש לך, באמת תתבייש לך, אני עושה את העבודה. אחי, אין לי כדורים. אני עושה את הכל. אין לי כדורים. בוא ככה, בוא, זרקתי לך. אני צריך כדורים גם לסנייפר אם יש לך. זרקתי לך לסנייפר, למה אתה צריך עוד? לייר אחי. Thank you. בזמן. Thank you. כמה זמן דילי בלייב? 10 שניות. בקש כדורים לסנייפר, לקחתי אחי. יש לי לאנצ'פד אגב. ראיתי, לאנצ'פד מהלוט שגנבת לי. לא. שמע, תום סגן. אנחנו זוק טובים. אפשר לעשות סקרימים ביחד. אני פרשתי מפאקינג פורטנייט. תעזוב אותך שטויות, פרשת, הנה אני משחק, אל תגיד לי פרשת. מישהי, אחי, ליג אוף לג'נדס זה סגנון אחר לגמרי, זה סטרטג'י, אנחנו מדברים על משחק FPS. אני לא אוהב פורטנייט, זה הכל, אחי, אין לי FPS בפורטנייט, בוא נדבר על זה, בוא נתחיל לדבר. איי. מה, יורים עליך? כן. רגע, אל תפרוץ. בואנה, הוא הכי גרוע שראיתי בחיים שלי, אחי. הפלתי. one hit, one. נוק, אתה לא תגנוב לי גם את הלוט הזה, אה? רק כדורים לסנייפר. לא תקבל. איפה הטימט שלו? אוקיי, קח, רגע, לא, קח. איפה הטימט? לא יודע. אתה אומר שהוא היה בנוק, לא? הוא היה בנוק, אבל איפה אני יודע איפה הטימט שלו? אתה יודע עוד שנייה, לקחתי לך את הקיל? כמעט צלפתי בו. כן. כמה קילים אתה? 3. למה אתה? אני 3. קליל, אחי. כן, כמו משחק קודם אחי, אנחנו עושים מלא נקודות מקילים. יאללה, בוא נביא ווין. אבל מעניין אותי. 52 בלייב בזון הזה, כן, זה... אני לא יודע איפה... אני מנסה להסתכל back אחי, לראות איפה החבר שלו, אם יצא מהזון, לא יצא מהזון. לא, נראה לי חבר שלו לא נמצא שם בכלל. נראה לי הוא הלך לכיוון המפה, ואז הוא חזר, כי היה לו מפה ביד, לא? נכון, כן. אז למה שהוא התחיל לראות בי? מה, הוא ריטרד? כן, זה נוב מסריח. מייק, זוכר אותי, זה אני איתמר. אחי יקר, מה העניינים איתמר? מה קורה מייק? שבח לאל. מי אוהב את המיץ הזה? מיץ סחוט. יאללה, בא. מייק הימורים? כן, אם נגיע שנינו לטופ 20 אז כן. תעשי כבר מעכשיו, יאללה, אנחנו מנצחים את זה. לא, זה 47 אחי, מה הסיכוי? מה הסיכוי שמה זה הרי. אחלה מיץ, אבל עושה צלבת, נכון? אם אתם שותים הרבה, זה עושה צלבת. או שזה רק לי, אני לא יודע. יאללה, בא. אני אשים לכם בטופ 20, חבר'ה. תודה על הסאב. ברוך הבא. בלוך הבא. אנשים שם? טימה. בוא, עזוב אותם, בוא. לא תתקבל, לא משהו תתקבל. דליקטס, אני אומר לך. כן, אני לא אוהב אבל זה טעים ימים. מה אתה אוכל? לחם? לחם עם חומוס אחי, פיתה. בוא, אני אבנה גם לך, תתפנק. לא, אל תבנה גם אתה. מה אני איתה אחי? אני לא אגיד. משנה. תן לי לקחת את הביס האחרון בבקשה ואני אתרכז איתך במשחק. אני הולך להחזיר לעצמי את המטריאלס. תודה לך מאור, אחי יקר. אני מקווה שנהיה בזון. מה הבעיה? נגמר פסח, כן נגמר פסח, אפשר לאכול לחם, מה הבעיה? לא, הוא פשוט שאל מה אני אוכל, הוא לא אומר שיש לו בעיה עם זה. אני בדרך כלל לא אוכל קשה לפסח, אבל אכלתי הפעם בגלל אשתי. איזו הקרבה, מה היא? איזו הקרבה. לא לאכול אוכל טעים, אחי, בשביל אוכל מגעיל. מה לעשות? וואלה, שאפו. לעשות אחי, צריך לכבד, יש אנשים שזה... רצו לראות פרט?
אני יורה על השתיים אלה שבלוטק, הם חוצבים שם. את העץ הזה כמה כדורים. לא טובה יסוקה. הוא לא מתפוצץ! הם בפנים. הם שם. איזה הנה, יופי אחד בוש. מה שבניתי לך, אה? עד בוש. תירה בו. כמעט. אחד פגוע. או, תסגור את החלון, אחי, יפגצו אותנו. כמעט. איזה חופר. אומייגאד, אחי, זה ילד ככה. רגע, אני אנסה לראות בו. מה? אני בשוק! איך הוא שובר לי את הפירמידה? הרסתי לו את הבוש לאחד. אימא'לה, ירו בי מאחורה. די, חניקות, הוא פעם אחי. אחת שילד כאילו. אומייגאד, אתה צריך חופרים מהם! תקח בוא. בוא נופי, בוא. לא, למה? אנחנו לא זון, מה למה? בוא נתמקם בזון, אין לך מה להישאר. איפה הלכת? אני הלכתי לפה. אתה רחוק רצח. כי היה לי רידיפליי. אתה יודע, בינתיים בונה לנו פה שני דברים ככה, משהו טוב. הוא הולך ללאנץ'? איזה לאנץ'? כמה כדורים בסנייפר יש לך שאין לך בכלל? אני הבאתי לך. אני רוצה עוד. למה כמה בזבזת? יש לי 19 אחי, אבל אני עם סנייפר ופיסטול. זורק לי? אין לי. מה? תראה איך איזה יופי, בטח חלומות סידרתי לנו כבר. 20 לייקים ל-500, קדימה חברים, מה הולך מייקה גבר, שלום גיימינג, נתנאל, אחי יקר, ערב טוב. אין לכם בית ספר מחר? יש לכם, לא? או שלא בא לכם לישון? כי התרגלתם עכשיו בגלל החופש, כל יום ללכת לישון ב-3-4 לפנות בוקר, ואז עכשיו בגלל מחר שיש בית ספר, אתם לא מצליחים לישון, אז אתם צופים ברולי מייק, נכון? כמה אנשים ככה עכשיו נמצאים במיטה עם הטלפון וצופים ברולי מייק כי הם לא מצליחים להירדם? שירשמו אחד בצ'אט. טוב, אני עושה... שימה. אל תראו בי, אני גבר. אל תראו בי, אני גבר. איפה אתה הולך? לא, מה אתה סוגר? מה אתה... עשיתי לך אדיט אבל. התחלת, כאילו, סגרת את האדיט. בניתי לעצמי עוד קומה והחלטתי לעצמי את הנטירס כי אני חכם. יש לך לאצ'פט, תגיד. כן. תביא לי, למה? כי אני יותר טוב. מה? אתה מזלזל בי? לא, אתה פרו-פלייר. רק כשאני מכבד אותך אז אני מבטא לך הפעם. בשבילך בניתי אפילו עוד קומה, איך? לא, למה? אני שם מנסה לעלות. אל שבהר תהיה למעלה. בזה כשזה מיווד, זה ממש ידפוק אותך. אני רואה מבן אדם למטה, רגע. איפה? הנה הוא רץ. אני לא מצליח לעבור. יום מייגוד. פגוע 26. איי. זה אחד עם סנייפר. פגוע פעם אחת.
רבים שם. אני מפחד לעשות אדיט אחי ויכניסו לי קרוסבואו לבפנים. זה מלחיץ. טוב, צ'יל. זה שלנו, נשבע זה שטח, תתחיל הימורים. כמה כדורים לאייר יש לך? 153. טוב. אבל אני לא אקח ממך. אתה לא מתחיל הימורים? לא, עוד לא, בטופ 20. בסדר, אמא. בסדר אמא, אחרי המשחק הזה הולך לישון. היא אמרה לי לא לשבת יותר משתיים. במשעה 2? כן. בייבי, אני איתכם עד שעה 2 אז. קליל. אבל השאלה אם תום סגן יישאר פה עד שעה 2. אני רגיל ללכת לישון ב-6, אז רוב הסיכויים שאני לא ארדם. טוב יאללה, מביאים ווין מייק, קליל. איך ישימו הימורים? יאללה בוא נפתח הימורים. קדימה, רגע. שיהיו מוכנים, קדימה, כולם להמר עכשיו בצ'אט, סימן נקרא קוינס, לבדוק כמה נקודות יש לכם, אם אתם רוצים להמר זה סימן נקרא בית, רווח, או מספר 1 או מספר 2, ואז רווח וכמות הקוינס שאתם רוצים להמר. וואי אחי, וואי, נותן עוד שנייה נוק. כי זה... יואו אחי זה... גבר אני... חבר'ה, פתחתי את ההימורים, קדימה, כולם להמר. מישהו פגע שם. מישהו פגע בהם שם. במה אתה יורד? טק. חבר'ה, אני פתחתי לכם את ההימורים ואף אחד פשוט לא הימר. אני לא רואה שאף אחד פתח... מה? אני בשוק. נראה לי הצ'אט שלך תקוע, כי כן מהמרים אצלם. לא, הם לא רשמו את זה נכון פשוט. לא רושמים את זה נכון. כמו שסם רשם עכשיו, כמו ש... מונסטר רשם, כמו ששרקי רשם, אורל. בוא. זאת הפקודה חבר'ה. באו ללאנצ'פד. תגיד לי בוא, יש לאנצ'פד. מה תגיד, אהבת את זה הטקטי? הם מעלינו, אתה יודע? תהיו מעלינו עד מחר, לפחות. תיזהר אתה עם האדיטים האלה. הכל שלך, נכון? הכל... הפגוע ממני, וואו, איזה לייזר, הורדתי לו את השילד. בנוק למטה, ראיתי. הרגתי את שניהם. ראיתי. מה זה? זה מעלינו אחי. כן, אני... היי! אימא'לה, יש לך הילים להביא לי? כך, אימא'לה, זה לייזר. זה. וואו, איך נברח עכשיו מפה, אנחנו צריכים לחזור. בניות אכן, יש לי עוד מלא בניות. הכל טוב. נשים את פשוט תעקוב אחריי, סבבה? זרוק לי 200 ווד. יש לך עכשיו איזה 300 ככה? יש לי, כאילו סך הכל? כן. 1000. לא, 300, כאילו אני מדבר איתך כן, מבחינת ווד. כן. אני איתך. הוא לא. הוא חדש. אומייגאד. לאט. בוא. תחצוף פה על הדרך. בוא אליי. לאט. נשים. כן, מולה. בוא עכשיו לפה. כמה טראפים למעלה. יאללה, זהו, קליל. עוד אחד נוק. עוד אחד לנוק. נייס, טיל.
איי! הנה, זה חוזר, זה חוזר. קיבלתי את הקיל. אנשים פה עליי. בוא נהיה ביחד אחי, בוא. תירה בו, תירה בו. בגו ב-24. לא, אני נוק, שיט. אומייגאד אחי, איזה טעות, היינו צריכים ללכת לזון. בואנה, אחי, כולם סולואים. שתבין, אנחנו לקחנו טופ 8, ויש 9 אנשים בלייב, כאילו. כן אחי, זה המון, זה המון. אני בהלם, אחי. אין, זהו, מת מהזון זה. לא נראה לי שהוא ישרוד, לא ישרוד, אחי, גם אנחנו לא יכולנו לשרוד את זה, זה על ההר. לא, היינו שורדים את זה בטח, אבל לא היה לנו שום דבר לרוטיישנס ולא היה לנו הילים. כסף אליי בבקשה. כסף אליך בבקשה, סם, קבל אחינו. כמה הוא הימר, זה... רואים את ההודעות שלי? בטח אליי. רואים. אבל עשינו מלא נקודות. עשינו המון, כן. כן. The cool is desktop computer is waiting to this computer. Let's go. יאללה. יאללה, חייבים להביא ווין. זה לא כזה קשה פשוט, היה לנו 0 רוטיישנס. היה לנו לאנצ'פד, לא היה לנו לאנצ'פד או ריפטים. זה בעייתי. נראה לי השתמשנו בלאנצ'פד הראשון קצת אירלי. רגע, אני בא. מייק, איזה אוזניות אלחוטיות אתה ממליץ? תעזור לי כאן. מה אומר? או לוג'יטק אחי, או מה שאני משתמש, הסטיל סיריס. מחלה, אני אוהב אותם. לוג'יטק גם טובות אחי. מאוד. אבל למה אלחוטיות? רגע, אני בא. הנה פרטיזנו המכוער. אתה מחלה פרטיזנו. פרטיזנו. טוב, התחיל המשחק? כן, כן. אנחנו כבר במטוס. אנחנו באוטובוס. טוב, אז אנחנו כנראה נקפוץ ב... המשחק? כן, כן. כן, כן. אני בא. נקפוץ לפולר. לאפי אפל. יאללה, אפי אלמץ. כן, אני איתך, פרטיזנו. למה אתה רוצה זה? ויירלס, אחי. הוא אמר כי הכבל משהו. כי הכבל מה? אני הבאתי תן לי ויירלס, אחי, ואני משתמש עם כבל. ועם ויירלס, כן? כשניתקתי את הוויירלס, אני מחובר עם כבל לכרטיס קול חיצוני. הולכת פה מנה, אחי. נחתנו ביחד, זה פעלי. תודה רבה על הפעם. אתה עליי? ועוד שתלך לישון, זמס. כי אתה מחכה למוד. חזק. איך זה שאתה חזק. עלינו. אנשים עלינו? אני לא נותן לו לפתוח. אחי, יורים בי מכיוון אחר בכלל. החבר שלו יורה בי. אני לא רואה. אחי! הוא שותה מיניז! אחד בנוק. הוא פה, לא שמים אותי לענק! לא יכול. תראה מישהו עליי עם מיניגן, אני בהלם. אני בין המחורה, לא הצלחתי אפילו לראות עליו, מה זה? הוא פול אחי. טעות שלי שנחתנו פה, כאילו לא הייתי פה.
זה חולה נפש עם המיניגן. אל תדאג, זמס זה גבר. תכף אני אסתכל בנקודות, בוא נראה, בזמן שעכשיו אני צופה בתומז, אני אבדוק כמה נקודות יש לאנשים. בוא נראה. viewers. בוא נעשה רפרש, נראה כמה נקודות. יאיר כהן, וואו. יאיר כהן נמצא בצ'אט? רגע חבר'ה, אני מניק שנייה את המצלמה. מייק, מה נשמע? שלום אושר. מה איתך כבר? למה יש לך תמונות פרופיל של מצלמה, אחי? רגע חבר'ה, אני בודק כמה נקודות יש לכם, אז אני רוצה לעשות חלוקת מודים. יאיר כהן נמצא בלייב? לא. מייק, תבדוק מתי סוף העונה, עונה 9, תכף אחי. מייק, אני איתך עד סוף הלייב, סבבה, יובל. מייק, אח, דפקת מופלטה כבר? לא, אחי. אני עדיין בלייב משעה 7. זה מציג. רגוע, אחוי, רגוע, הכל טוב. טוב. מגיע... רגע, יש לי 42 שעות, יואו. תביאו לי מופלט עד הבית. יובל, אתה לך מגיע מוד, אני אוסיף לך מוד, אחי. זה בהלם, רגע. טוב, אתה טומי. איזה ריקוד. מה זה, ניתק אותי מיוטיוב, עשה לי סיין אאוט. what the fuck? רגע חבר'ה, אני מתחבא, אני לא רואה את הצ'אט אגב, רגע. בואנה, אני שחקן. וואו, אחי. אני פרופ פלייר. למה זה ניתק אותי מיוטיוב? תגידו צ'אט, מישהו פה יודע איפה יש כדורים ב-APM? כן, יובל, קיבלת מאוד אחי? סקורפיון, גם אתה מגיע לך מאוד? אני לא יודע איפה יש כדורים פה. פבלו מגיע לו מאוד. פבלו לאסקובר. רגע חבר'ה. לא יודע איפה יש... היי לך פלי גיימס. וזמס מגיע לו גם מאוד. לא, זה לא זה. היינים, סיילוקס. כולכם עכשיו אני רוצה אנשים פעילים, הלו! אני רוצה אנשים פעילים, אני משנה עכשיו כל הקבוצה של המודים, אני הולך להוריד עוד מודים אצלי מהדיסקורד, אני רוצה אנשים, אני רוצה שתי צוותים, צוות דיסקורד וצוות יוטיוב. סבבה? אז אני רוצה אנשים עכשיו גם להוסיף אותם כמודים ביוטיוב, כי אנחנו השבוע הולכים לעשות מלא דברים על כסף וסקינים, תחרויות בסקרימים, אז אני רוצה אנשים שיהיו ממש פעילים ויארגנו את כל העניין של הרולים וכל הדברים האלה. אני.
אני רוצה לבדוק לסם כמה נקודות יש לו סם. כמה נקודות יש לך סם? תעשה סימן לקראת קוינס, אחי. רגע, חבר'ה, שנייה, חבר'ה, כפר עליכם. זה שאתם רושמים אני, זה לא עוזר. אני רוצה להיכנס שנייה לאנשים שהוספתי אותם מודים, לא כאילו עכשיו. לכל המודים אני רוצה להוריד כמה אנשים. לא החדשים, כאילו, הישנים. בוא נראה. הוא כבר לא פעיל. אני מוריד לו. אופציה אני מוריד. שלב זיני, אני לא רואה אותו בכלל בלייב אם אני מוריד לו. רגע חבר'ה, אני עושה סדר. אני מוריד, ואז אני אוסיף. חכו רגע. יאל, אני לא רואה אותו הרבה בלייבים. אשתה כהן, גם אני לא רואה אותו הרבה בלייבים. לא עזבו אותי. אני מוסיף לדאק. מוסיף לו מוד. סגב, אתה פעם היית מוד אחי, אבל... ואז אמרת לי תוריד לי את המוד, אני לא פעיל, אני לא יודע מה לגביך אחי, באמת. מיסטר קולה משחק אותה ראש קטן, מה זה מוד? לא מכבד שלך מויט. חבר'ה, אני לא יכול עכשיו להוסיף לכולכם בצ'אט, יש פה 300 צופים, אני לא יכול להוסיף לכולם מוד, ואז כל הצ'אט שלי יהיה בצבע כחול, כל המפתח שוודי, בסוף אנחנו נפתח מוסך פה של תיקוני מכוניות ואופניים ואופנועים. זה לייב, זה יוטיוב, אני לא רוצה להוסיף לסתם אנשים, יש פה מלא אנשים חדשים שהצטרפו אלינו לערוץ רק היום, רק אם במידה ואתם תהיו פעילים, אני יכול פה לראות את הנקודות שלכם, אני יכול לדעת בדיוק כמה נקודות יש לכם וכמה זמן אתם פעילים, אז אתם סתם רושמים, אני. רוצה מודים באמת פעילים, כי יש מלא אנשים שכן היו פעילים, ואז הוספתי להם את המוד, ופתאום הם נעלמו, זהו, קיבלו את המוד, הם חושבים שזהו, מה ייקח עכשיו לנו את המוד, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, אז לא. אני נהייתי ממש פעיל בזמן האחרון, אני עשיתי הפסקה מיוטיוב וחזרתי, אני ממש פעיל ואני רוצה מודים פעילים. טוב, לגבי הדיסקורד אנחנו נטפל בזה מחר. אנחנו נוסיף אנשים שם שיעזרו לנו בהלפר בכל העניין של הסקרימים והנקודות והבוטים וזה. יש לי 50 שעות, מה לא מגיע? דגן, הנה, מעליך יש את סגב אחי עם 135 נקודות, עם 135 שעות והוא עדיין לא קיבל. יש לך את פלג גיימס 97 שעות אחי ולא קיבל מוד. אז אתה עדיין רחוק אחי. אני עדיין מתלבט בין זקס לסם. סגב כן מגיע לו בלי שום קשר. אני רוצה להוסיף עוד מוד אחד, אבל אני מתלבט בין סם וזקס ומתן. רק למה שינית את השם שלך במשחק? לא יודע. לי, לא יודע.
שגב, כפר עליך אחי, תהיה פעיל, זה מה שחשוב לי. יש פה מלא אנשים חדשים, אבל הם פעילים בזמן האחרון, אבל אני לא יכול עכשיו להביא לכולם. יש כבר מלא מודים עכשיו. רגע, תנו לי להסתכל עוד למי אני יכול להוריד. רגע. תוריד לי את ההומסגן הזה, הוא אפס. רגע, מה עם... עידן אמרני גם בזמן האחרון הוא לא פעיל, אני מעדיף שהוא יישאר איתנו בדיסקורד, אבל לא ביוטיוב. למשל, עידן אמרני, בונזו, כל האנשים האלה, אני רוצה להוריד להם, אני לא רוצה אותם. מה עם אורין כהן? סתם דוגמה. רום יוסף אני מוריד לו גם. פרימו גם מוריד. לא פעילים. אימא'לה! וואו. אני אעשה סייב. כן פרושט. פלג גיימס, אתה אח, אתה לא משפחה, אתה לא מקבל מוד. יאללה, הלכתי לילה טוב. לילה טוב סיילוקס. מייק, אני יש לי 74 שעות. בפלג גיימס יש לו יותר ממך אחי, 94 שעות. אתה גבר, אמרו לך מה שם הפרטי שלך? מייק אחי. רגע, אני רוצה לבדוק גם אור פינקס, אור פינקס. מלא זמן בלייבים, רגע, שכחתי בגלל. אור פינקס, בוא נראה, אופן סרש, בוא נבדוק כמה נקודות יש לי. כמה שעות סליחה. אור פינקס, מה אחי? אתה רק 1590 דקות. אתה לא הרבה אחי, מה? אתה לא הרבה, אור. כיף יובל, תהיה פעיל אחי ושים תמונה ביוטיוב. הלימודים, יס. גיא שפרינגר? אני לא יודע אחי, בוא נראה. גיא שפרינגר. זה רק 70 דקות אחי, אתה בדיוק שעה ו10 דקות בלייב. אתה שעה ו10 דקות בלייב אחי. איך מחליפים תמונה ביוטיוב? בהגדרות אחי, בגוגל פלאס. מייק, אתה גר בדירה לבד? עם אשתי אחי. מה איתך ליאור? שלום אחי, אני פעיל. אילי פז, בוא נבדוק את אילי פז. אילי פז, בוא נראה. 3290 דקות. כמה זה בוא נעשה חלקי 60, 3200. 3290. 54 שעות אליי, יש אנשים יותר ממך אחי. בוא נראה מאוד, בוא נראה מה עם זקס. מה השם של זקס? בעצם סם FBI, בוא נראה. יואו, זה חופרים. סם FBI, בוא נראה. יואו, אחי. בשק. בוא נראה סם. סם, אתה בכלל לא מופיע, מה הלוז? עושה סימן קרקון? בבקשה מייק, אני בלחץ רצח על מה אחי? אור, אתה לא הרבה זמן בלייב אחי.
מה? בני טומי. הפללו, בוא נראה את הפללו. הפללו, 1370, לא, זה לא אותה. למה הפללו? יש לי פה מיסטר הפללו, הפללו גיימר ויובל הפללו. אין לי פה שם שלך אחי. שרקי רייג', בוא נראה את שרקי רייג'. שרקי, אתה יש לך 2510 דקות אחי, 2510 דקות. אם נעשה חישוב עכשיו 2510 דקות חלקי 60 אחי, יש לך 41 שעות. יש פה אנשים, עכשיו מישהו היה מקודם לפניך 57 אחי שעות. אתה עדיין שרקי. למה אני בלי מצלמה? רגע. הנה. הפללו גיימר, אין לו הרבה אחי. הפללו גיימר 560 דקות אחי. פחות מ10 שעות אחי. זקס פסט, בוא נבדוק, זקס. גם אתה זקס לא מופיע אצלי. אני אוריד עוד. תראו טומי, שורד המניאק הזה. טופ 18 אחי. כל כך לא אחי. איך הכדור? איזה מזל יש לי שיש את הכדור הזה. אם אני נמצא בלייב ובלי לכתוב בצ'אט זה מוסיף לי שעות? לא אחי. אתה חייב לכתוב כל רבע שעה, אתה חייב לרשום משהו בצ'אט על מנת שהוא יחשב לך את השעות. אם אתה רק צופה פותח את הלייב, כולם יכולים לעשות את זה ואז הבוט הוא לא יכול לדעת שבאמת אתה צופה בלייב. אתה חייב לרשום משהו בצ'אט, אחרת הבוט לא ידע. חבר'ה, אתם יכולים אגב לבדוק בעצמכם כמה נקודות אתם יכולים לבדוק. סימן נקרא קוינס. באמת זקס, באלוהים שאתה לא מופיע אחי. איך בכדור, איך? אומייגאד, המיניס פה. מתפרק על עלות הבחור. אני פשוט עובר אחי על הלו"ז. מיניס. תברח. כדור. הכל טוב, אני לא רוצה את הכדור. מה שכן? כן אחי, כן. עוד. שקט, בבקשה. טוב, נראה לי זהו חבר'ה, אני לא אוסיף בינתיים. אומייגאד. 5 אחרונים אחי. כאילו 4. נייס.
האיגראונד שלך. שלך. מה? אני בשוק! אין בהלם! סיכוי בעולם! אחי, הוא עם בלונים מה, הוא היה באוויר! בגובה! אני בשוק! איזה גבר נותר גם... אחי, וואו, איזה גבר הוא. וואו, נותר לי שחקן עם מלא. אחי, איך הוא צלף בך המניאק הזה? וואלה, איזה שחקן אני? לא, שרדת יפה. אין לו הרבה בניות גם כן זה. אני בהלם שהוא היה שם למעלה. כן. עוד דפק לך סנייפ, אחי. גם לא, אני לא מאמין שהוא פגע את זה גם. הוא ימות, אין לו... הם שתיים עליו. יצאתי. רגע. עכשיו גם המשחק יוציא אותי, לא ייתן לי לצעוד בזה. בדקה זה מוציא. כן, הוא ימות. כן. יוציא אותי. מעניין אם הוא ינצח. זה הסקין של הנווידיה, אני חושב. אנחנו 289 נקודות, נייס. אני 280, אני לא... 280 אתה? כן. אני לך, לא שיחקתי פורטנייט מלא זמן. בעונה, אני מדהים, אחי. יואו, זה שחקן. תראה את החנות? וואו, יש עוד 3 שעות לחנות. הטיפים. נכון, אני צריך לפתוח את האתר הזה. מה האתר הזה מביא לך? לא הבנתי. מאני! האתר הזה מביא לך כסף? כן. כל עוד שהם רושמים עם הפרסומות, כאילו משהו ממש בקטנה, כאילו. לא הבנתי, משמעותי. בגלל הפרסומות הזה? כן, אחי, כמה סנטים פה ושם, אבל אתה יודע, בסוף זה יהיה קופה. וואלה, יפה. ויש לך רמות באתר, כל עוד שאנשים שולחים עוד יותר הודעות ואתה עושה יותר כסף, אז אתה עולה רמה. וכל פעם שאתה עולה רמה, אחי, אז הם נותנים לך יותר כסף על זה. יותר כסף? כן, אתה מקבל יותר אחוזים. מה קורה מייק, באיזה סטרימים אתה הכי אוהב לצפות? בארץ, בעצמי, בחול, בניק טרי ודוקטור דיסרספקט, אחי. בוב פלזנט. יאללה וואו, חבר'ה, איזה סימן נקרא מדהים טיפ, אני תשתו. נודה. כן. יואו, אני פשוט מטורף. יואו, סתם, מטורף, מכיר את אני אלה בשוק. יאללה, וואלה, פרזנט. אני באמת בשוק מעצמי, אחי, שיחקתי את זה מטורף. וואו. יכולתי לנצח את זה עם הקקה הזה מלמעלה. כן, כן, לגמרי, יש לך מלא בניות גם היה. שרקי, קראתי את זה אחי, בבקשה לא לחפור על זה, כפר עליך אחי, אני יודע למי לתת, באמת, אני יודע שאתה לא, אל תגיד שאתה פעיל, רוב הלייבים גם אתה לא נמצא פה אחי. זה שאתה עכשיו כן, אבל... וואי, קרס לי לרגע מלא כל לייבים אחי, אתה לא המחשב. פה. מתי הלייב נגמר? עד שכולכם תלכו לישון. זאת אומרת שאם אף אחד לא הולך לישון, הלייב הזה עד מחר בבוקר. לא, אני גם יש לי עבודה מחר בבוקר, וואו, מנוחת על הגג. כן, כן. אני הולך לדוגהאוס אחי. אני הולך לבית עם ה... לא, אתה, לא, יש שם מישהו. מה? אני הלכתי בדיליי. אני אעשה יברח. את חייב לבוא אליי. רגע, יש פה מישהו עליי גם? לא יודע. או, יש לי פה מכונה. בבקשה, פעם כחול. טוב, יש לי SMG. SMG כחול. רגע, אל תפרוץ אחי, לא, אין פה אף אחד בבית, בוא. נתקע לי אחי כל המשחק, אז נחתתי בדיליי של הטליבן. הם שם נחתו 2 אחי, כל אחד בבית. אני ראיתי, לא ראתה. שמעתי אותם גם. נו דלביוב. התחל הלוט שיש בבית הזה. רגע לאפור. בואנה איזה קיל הבאתי שם בסוף על הבחור ההוא. כן. נראה לי... אני שומר את הקליפ הזה. אתה יודע ששם יש לך ירידה לבונקר אחי, יש שם מלא לוט בבית הזה. כן, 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 אני... בוא, אני למטה. אומר לך, לא שיחקתי מלא זמן פורטנייט, אני ממש כאילו...
לנצ'פד. בוא קח מיני אחד. זרק. אני הולך להרוג אנשים. יש פה 2 אחי שנחתור. לול. נתת על זה? כן כן, זה אתה יורד למטה. הנה. פגוע פעם אחת באדי. שיל. יורים בי. על הגג. תעלה אירון. אדשוט, לא אדשוט, סליחה, באדי. הוא הביא לי 1 פאמפ! זה ישראלי! 1 HP, 1 HP. עכשיו תנצח מייק. אני 1 HP גם. מה? זה ישראלי, תקשיב, הוא הביא לי 1 פאמפ, מה זה 1 פאמפ? בוא נראה את זה. אלה ישראלים שניהם? וייטי סטיקס, וייטי אינסטינקס, אני חושב, יש ישראלי שקורא לעצמו סטיקס. לא נראה לי. איך קיבלת אבל פעם? בלי קשר, תקשיב, באתי להרוג אותו, תקשיב, הוא היה ממש לא, 1 HP אני מדבר איתך, נו. ואז פשוט באתי, קפץ אחי כמו אלוהים והביא לי פאמפ. זה הזוי באמת. היה לך הרבה HP אחי, אתה 125 היית. היה לי 125, זה לא קלאן, זה וייטי אחי, זה יוטיוב. סטרימרים. אני גם נהייתי עייף, אני 5 שעות וחצי בלייב. אבל זהו, לא מתפקד. אבל אני האמנתי בך שתנצח, אבל עזוב אחי, אכזבת אותה. לא ראית איך פרצו אותי אחי כמו משוגעים? כן, ראיתי. לא היה לי סיכוי אפילו להפיל את ההוא, אם הייתי מפיל אותו היה מת מהפול דמג' אבל... איפה אחי? אני אומר לך, הסטיק בהתחלה הזה... איך שהוא בנה בתוך הבית, הוא היה נראה כאילו בוט אחי. הם לא היו טובים, אבל הסטיק הזה, אני אומר לך, השארתי אותו 1 HP. כאילו, לא יודע אם 1, אבל לא היה לו שילד עם זה בדאות. הוא הביא בי לקי שוט. פוצות פעם פלזנט. עוד פעם. מייק, אשמח שתראה דיסקוט, אחרי הלייב מתן. מייק, נגיד ימפי סקורפיון פחות ממני וקיבל מייק. אבל ימפי סקורפיון פעיל כל יום, אתה לא אחי. יש לך טים? לא. איזה משקפיים, כפרה. מה, לא אהבת? הרמתי $192, למה אחי? היית מגיע ל-200. לא שמעתי, היית קטוע, אוף. הוא אמר שהוא תרם $192, אמרתי לו למה אחי? חבל, היית מגיע ל-200. אחי, עזוב, זה פשוט אנשים שלא מכבדים, לא חושבים על אנשים אחרים, עזוב. אתה רואה? אני ממש נמוך, אבויה. מה? זה טעות, לא הסתכלתי בצ'אט ובדיסקו. אבל נוחתים גם בהתחלה? איי. תשמע, אני אעשה את הסיבוב, אני אלך לתחנת דלק, אני אשיג לי נשק. לא, אתה נוחת ממש לידם, אחי. אני יודע. עזוב, אחי, הם מפחדים, הם ראו את הסקין הזה, הם יודעים זה תום, הם לא מתעסקים. אני מביא רק נשק מהתחנת דלק ובא אליך, סבבה? ביג שילטר.
אני בא. אתה נלחם? לא. לא, אבל יש להם טקטיקל מולי ואני ממש רוצה אותו. לא מכבד בכלל מייקס, אז די, ביי, פלג, לא מכבד, לא מכבד. לא רוצה להביא לך נקודה, זהו, ככה, לא בא לי. אני רואה אותו. ענק אותי. אימא'לה. אומייג. פגוע 21. אדם השני פגוע. תהיה באיגראונד. לא, אל תרד, תומי, עם שניהם למטה. אני לא יכול, אני אמות, אין לי בניות. לא, אני אמות, ברור שאני אמות. איזה משחק. אחי, יש להם טקטיקה, יש להם הכל. אחי, אין לי אפילו פעם, אפילו טקטיקה לא היה לי. אז כן, למה הלכת אפילו בכיוון ההוא טקטיקה. שם? אמרתי לך שהם נחתו פה בהתחלה, אחי. אמרתי לך שהם נחתו נו, פה. אבל היית הם הולך- לא, הם פרצו היית הולך אותי. לדוג האוס, היית הולך לכל הכיוון ההוא, ואני לא הייתי... הייתי נמוך מדי. בסדר, תרוץ אחי, אתה לא חייב להיכנס לבית פה הכי קרוב אליהם. לא, אבל הם פרצו אותי כי הם ראו שאני אחד. לא, אני ירית עליהם לפני כשהיית באיגראונד, הורדתי להם את השילד אחי. פגעתי בשניהם. הם יודעים שאתה לא אחד. זה מה שאני אומר, הם פרצו אותי כי הם ראו שאני אחד. ביי, רואים את המיקרופון במצלמה. טוב. הבנתי את זה. עדיין רואים? אוקיי, ועכשיו? זהו. צריך לדעת. אני כבר עייף. ואני חצי כזה, אני... טומי זנוב, why you play with them? אימא'לה, זה אנגלית כפרה. Why do you play with him? Not with them. We are two. טוב אחי, אנגלית. לא, אושר, מזל טוב לכל מי שקיבל מוד. פלג. כן, הוא רומז לך, קיבל לי גם עוד. הוא שלח לי גם הודעה בוואטסאפ, אני אחסום אותו באלוהים, הוא חושב שאני, זה חבר שלו. יש לך קעקועים? כן, אחי. אין קעקועים. בוא עוד פעם פלזנט, אני לא מוותר על פלזנט. אחי, אנחנו נמות שוב בפלזנט. שום למות, מה אנחנו חלשי אופי? עכשיו זהו, עכשיו אני עושה נחיתה מושלמת. יאללה, אם לא, מה אתה מביא לי? מה? מה אתה מביא לי עם הנחיתה מושלמת? אני עושה נחיתה מושלמת. זה מה שאני אומר, אם... לא מביא לך כלום, אתה צריך להביא לי, בגלל שאני נוחת מושלם. אבל אני אומר, אם לא יהיה. מבין אחי? לא, אל תדאג. אבל אני הולך לבית האחרון, אחי, זה. אני הולך... לא... זה כי אני... אשתי שולחת לי, אתה עף היום בלייב. אתה יודע, כן, למה לא? מייק, איך השגת את הסקין הזה? מישהו הביא לי קוד של NVIDIA, ואז השגתי את השני סקינים, גם את זה וגם את הירוק. גם אתה עם הסקין הזה? לא, טוב ששמת לב, אנחנו שעה כבר משחקים ביחד. כן, אני רואה אנשים מולי. הפעם הלכת לבונקר, אה? כן. אין פה כלום, באמת שאני הכי חסר מזל בעולם. אוקיי, לא משנה. וואו, הם נלחמים, אני רואה ששניהם שם עומדים. הם נלחמים, אחי. אני רק עם סנייפר. אני אנסה להביא איזה קיל מרחוק. וואי, שם את העץ מפריע לי. נוק אחד. אני בדרך. אני רחוק, אחי, אני לא יכול לפרוץ. לא סיימתי? לפרוץ, סבבה, הכל טוב. אני רק עם סנייפר, פשוט הרגתי אחד. סבבה. אני אנסה להביא עוד קיל. בואנה, איזה לוט חרא יש לי.
אני רואה אחד למעלה, עם סקין כדורגל קופץ, אם אתה יכול להביא לו טאפים אחי. העץ הזה, המסך, מפריע לי. הם שמו ריפט שם, ברחו. מה, באמת? כן, אבל הוא יורה עליהם באוויר. הם שתיים. ההוא הסולו, שהלכתי את חבר שלו, הוא פשוט ברח. טוב, אל תפרוץ, אני בלי נשק אחי. הנה, אני רואה ראיתי מישהו רוצב שם. הנה. הנה שחור כזה. טוב, אני בא. יש לי פאמפ. פורץ אותי. איזה אומץ. הוא כאן בתוך הבית. סליחה, בדוג האוס? כן. אבי. דוגו 40. אל תיכנס, טומי. אני רחוק ממך אחי. אם שמים פה, אני לא יכול אחי. לא נכנס. אוקיי. הכל טוב. הוא כאן, הוא... ננסה להשיג בניות. הוא כאן. הוא שם לי בוגי! ההוא שני... הוא ירד עם גליידר. ההוא אומר, חזר הנה, הוא שם לפייט. לי בוגי. ההוא מרחוק, תיזהר. הוא נמצא פה, הוא חזר לפייט. מי שהלך עם הריפט מקודם. הוא כאן עליי. מת. יש אחד פה? נייס, אני טק. פורס אייגרן. נפיל. הוא ממש מתחתיך. הוא כאן אצלי. ירד למטה קומה. פגע שיל. קח לו קירות. אחי, היה לו פול שילד המאניה כזה. הבאתי נוסקופ לזה, וכאילו, שברתי לו את הזה, אז כן, נכנסתי. כמה קילים אתה? 2. אני 1. פעם לא עשינו 6. כן. יש לנו פה עוד מלא לוט אחי, אז... כן, כן. כל זה. שמע, זה שהרגתי אחי, אז הוא שם לי בוגי. באמת שהוא הכי חסר בושה שראיתי בחיים שלי. וזה ברח עם הריפט והוא חזר, למה? למה? לא הבנתי. אני הלכתי את חבר שלו, רצה לנקום אחי, צלפתי בחבר שלו מרחוק. הבאתי לו סנייפ, הביא סנייפ לרגל אחי. הוא בטח היה בלי שיל, לא? כן אחי, מה? אם אני רוצה לתרום לך בחינם צריך לפתוח משתמש? כן אחי. אם לא, אתה צריך לאשר את זה במייל. זה לא חייב, כאילו פשוט לאשר במייל, כן. אני עשיתי בלי לפתוח משתמש, לא היה לי כוח. כן, אז שולחים לך הודעה. אפשר לעשות את זה כל כמה זמן. רבע שעה. אנשים באמת עושים לך את זה? כן. וואלה. יש כדורים יורדים מעל בכיוון 60 אחי. יש לנו זון. אופסי דופסי, לא שמתי לב. וואו, זה ממש רחוק. יש לי רעיון קטלני, אבל זה יעבוד רק לי, אז כאילו... יאללה. איזה רעיון. אני שם בלונים עד למעלה וקופץ עם רידיפליי. אני אקח בנדג'ים. רק תמיני לקחתי בנדג'ים. מה תגיד? לא זה עבד לי.
יואו, זה קטלני אני. מה שלומך, מתן? שלום אחי, מה אתה מקבל מהתרומות האלה? מה אני מקבל אחי? תרומה, זה תרומה, מה זה תרומה? זה כסף אחי. יס. היי מייק, מה נשמע? באיזה טורניר אתה משחק? ארנה? כן אחי, בארנה. לא הבנתי עכשיו מה עשיתי, בניתי וירדתי למטה, למה? בוא נגיד לי. What I'm doing? בך יורים? לא, נכון? לא, לא, לא. אבל יש עליי אנשים. לא, אל תעשה לי את זה. אני רחוק אחי. הם עומדים לירות בי, הם ירו בי. אומייגאד. הם ירו בי, אין לי מה לעשות. אוקיי, הם בורחים ממני. אתה תשרוד בכלל? יש לי ריפט. לא יודע איפה להרים את הריפט. אני שם פול ואני לא... אנחנו חייבים את הריפט הזה, אני זורק את הסנייפר. הלוואי צ'אק ג'אג, הלוואי. אחי, יש פה ביג שילד עליי. אתה לא רוצה לקחת אותה? בוא. אני בא. יש לי ריפט לזון הבא, הכל בסדר. אני לא צריך עם ריף, הוא איתי. הנה. יש פה מיניז. מרים. תראה איזה בילד פייט היה שם. הפילו הכל. עומד להיות שם מלא לוט. יש אנשים מצד ימין שלי אחי. אומייגאד, אני לא יכול לסגור את הריליף. מקסימום תשתמש בריפט. אני בזון, כאילו, בזון באוויר. אני רואה את האנשים שאתה מדבר עליהם. אני רואה גם אנשים אחרים. הוא יורה עליי המניאק הזה. יכול להביא לו זה טאפים? כמה טאפים? אני לא. כי אין לי זה, אני לא יכול, כי... אני באוויר. אין לו זווית עליי, הכל בסדר. מישהו צלח לי אתה רוצה בבניות לתת אחי. לי כי לאנשים, יש פה אנשים אצלי. הנה מהבק שלי. אתה רוצה לצאת עליהם? אפשר. עליי אחי. משניהם עליי. אבוה, נו שילד אחד. פגוע 30. עוד אנשים מהבק שלנו. זה כדור פה עלינו. ממלא, הכל טוב, ממלא. צלפו בי, אללה אחי, תראה מאיפה צלפו בי. תשמע, הם הולכים להילחם עכשיו ביחד. רק תבנה. ירדתי, פה טוב. זה לא שלי. אני שם ריף, טוב? מעליי! לא אמרת לי, יו. לא הסתכלתי למעלה. איזה באסה. כמה אנשים באו מחוץ לזון, אחי, אתה לא מאמין. יאללה, אומייגאד, באתי. מה המצב, עוזר? ראית לך אור. הוא שבר לי למעלה ואני לא יודעת. לא, הוא לא שבר, הוא פשוט היה פתוח למעלה, לא?
לא, אני בניתי שם. 100%. לא, יאללה. יאללה. לי ככה סקין הזה, סקין מגעיל. כן, גם אני חושב. מה שלקחתי את הסקין הזה, אני כבר לא משחק טוב. אני הולך על סקין דיפולט עכשיו. ועוד 12 לייקים אנחנו... 12 לייקים אנחנו על 600. אפשר להגיע ל-600 לייקים בבקשה? כמה זמן אתה כבר בלייב? 6 שעות. נגיע ל-600 לייקים. וואו. מה העניינים, טל? מייק, תרמתי בחינם, תסתכל בבקשה. אני אסתכל עכשיו, מיסטר סלטי. עכשיו, אתה אומר מיסטר סלטי, איזה מקלטת אתה ממליץ לקנות עד 400 שקל? 400 שקל? יש לך מלא מקלטות, אחי. זה מחיר טוב למקלטת 400 שקל, יש לך מלא סוגים. מה, אני באמת פגעתי בהם על איזה בצע? כן, גם אני פגעתי באחד מהם. מה קורה, מייק? באיזה סטים אתה הכי אוהב לצפות? עניתי לזה, מתן, מייק, קנו לי את הסנייזר GSP 303. אחלה אוזניות, אחי. איפה הולכים? פלזנט. ריטייל. קפצת? כן, קפצתי ואמרתי פלזנט, בוא. לא שמעתי, קראתי את התרומות. לא. מזל טוב על המודים החדשים, מייק, בחרת מודים טובים, תודה לך אורל. תביא מוד בבקשה, לא מצטער אושר. I'm sorry baby. כל המודים החדשים שהוספתי אותם, חבר'ה, מחר אנחנו... לכם גם פגישות בדיסקורד, ואז נתחיל לעבוד על כל העניין של הסקרימים והרולים החדשים, כדי שנעשה סקרימים שבוע הבא על כסף ועל סקינים, שיהיה הכל יהיה מסודר ומתוקתק כמו שצריך, בלי טרולים, בלי סטרים סנייפר. פריים טקטיקל, איפה? מאיפה הוא בא לי? אני מושג. אני נכנסתי לתוך הבית, הוא בא מחוץ לבית עם טקטיקל. אין לי עדיין נשק. אתה אורל. אתה רוצה הולך בחינם? אם אתה יודע להלוך אחי, אז אני אשמח. אני רוצה הולך טוב, אבל אני לא מוצא, כאילו, מה זה הולך טוב? אני רוצה להחליף כבר את הבאנר שיש לי בערוץ. זה משהו חדש. אין בעיה, פבלו. עורך או מעצב? הוא מעצב או עורך? לא שמעתי. לא יודע, לא אתה הבנתי, אמרת מה עורך. זה מאוד חתיך. תודה קווין סברינה. מייק, אני יכול לעזור לך בשרת? אנחנו נדבר על זה מחר. אתם שומעים אותי טוב במיקרופון? פשוט אני שיניתי את הזווית שלו, שמתי אותו מלמעלה, כאילו מעל המסך. הוא מפריע לי פה מהצדדים, וכל פעם שאני מזיז את הידיים ומסתכל במסך, הוא עומד לי פה כמו איזה... לא רוצה להגיד כמו מה, אבל... החלפתי לו את המקום. ושיניתי קצת בהגדרות שלו, אני מאוד מקווה שאתם שומעים אותי טוב. שומעים אחלה, סבבה. עד מתי הלייב? אין שעד הלייב, חבר'ה. עד שאני לא מתעייף ואני אומר לכם זהו, אני הולך... זה לא כאן. מה איתך, אלברט? שלום אחי. מייק, עליי ועד השופ לפחות? לא, טל, אין דבר כזה עד השופ אחי. בכלל יש עבודה. I must go walk. טאבניל לא אמר? כן, טאבניל אני רוצה. תודה לך איתי כהן, חכה. טוב, בזמן שטומי עכשיו הוא משחק, אז אני אדבר איתכם בצ'אט, ולפני שאני אדבר אני רוצה להיכנס לשירותי ולעשות פה סדר לפני יהיה פה בלגן בבית. ניקח את הכוסות וכל הבקבוקי שתייה והמים, בלה בלה בלה. תראו כמה בקבוקי מים, שתייה, קפה, מה לא? רגע, אני אפתח את הצ'אט ואני אדבר איתה, מייק. אומייגאד, לא טוב.
אומייגאד. בואנה, איזה פרו אני. וואו, אחי. אני אהרוג פה את כולם ואני אפתח את הצ'אט, סבבה? איזה חם היום. יואו, איזה קום אני, אימא'לה. רגע חבר'ה, דקה אני בא. יואו, איזה עקום אני! אני בהלם. כאילו, מה זה עקום? זה לא יורה לי. יואו, הוא יותר גרוע מ... אימא'לה! מה? זה פוגע בי! אני מת! וואלו! אני עמדתי בקצה! זה לא עובד כמו טראפ רגיל, שאתה עובד בקצה וזה לא זה? מה? אני בשוק. אין לי מילים פשוט. No comment. אחי, איזה טמבל אני. אני לא רוצה לדבר על זה, אני לא רוצה לדבר על זה. אתה ראית את זה? אני לא ידעתי שזה פועל ככה. אני ראיתי את זה מהמטבח, כן. אחי, אני עמדתי בקצה, חשבתי שזה כמו טראפ רגיל. לא. וזה לא. זה לא? אני בשוק. אני בשוק? שמע, אני כולי משחק כמו מדהים וזה... אני צריך תבנינים ללייב עם דסטה. לילה טוב פלג. מייק, זוכר אותי? כן, קילר נובס. מה איתך? מייק, תודה על המודח. כיף, סקורפיון. תמשיך בעבודה, אחי. ובפעילות ובתמיכה בערוץ. איזה מעצבן אני מייק, אני הולך חתם לי ללייב הבא, סבבה? אתה רוצה של שרתים או של לייב פורטנט רגיל? מחר, איזה יום זה? יום ראשון? מחר זה לייב של שרתים. לילה טוב, אוראל. שבוע טוב, אחי. לילה טוב. איפה נלך? מייק, כמה עולה כיסא גיימינג טוב ועל מה אתה ממליץ? וואלה אחי, אני קניתי את הכיסא הזה היחידי שיש לי כרגע, כאילו הקורסר, ואני עדיין איתו כבר כמעט שנה וחצי, ואני ממש מרוצה ממנו, אבל הוא עולה יחסית כיסאות של DX Racer הם ממש יקרות, 3-4 אלף שקל אתה יכול להגיע לכיסא, גם 2,500 שקל. קניתי את זה ב-1,300 שקל, הוא אחלה של כיסא. יש היום מלא חברות של כיסאות גיימינג, אבל לא משהו. אני נלחת בדוג האוס. בוא נלחת ביחד? לא, זה לא מרנדר לי. טוב, הנה, בסדר, אני לא... אני נחתי פה, בסדר, הכל טוב.
מישהו נחת לי בבית? לבוא? כן, כן, כן. אני בדרך. הוא עם טקטיקל ואני עם פאקינג... זה, מיניגן. מיניגן, תעלה למעלה. הוא יוצא בחוץ. רגע, אני אבדק מה יש פה. הוא לא, הוא לא, הוא לא. תיזהר, תיזהר. אחי, 1 HP הבן אדם. ירד לבונקר, הוא חוצה. ליד הבונקר שם. ירו עליו. יורים בי ממקום אחר, אני מת על זה. אין לי כדורים, זהו. אל תפרוץ, אל תפרוץ. אני אתן לך טקטיקל, תבוא אליי. מה? הוא עשה פה את כל הבית הממזר הזה? זרקתי לך פה טקטיקל, כל מה זה. אני חייב לסיים אותו, אנחנו חייבים לסיים אותו. הנה, הם פה עליי. הוא רוקד. מה? מה? תראה מי הרג אותנו. הוא הרג אותך וגם אותי? כן? לא, זה לא זה, זה מישהו אחר. אחי, ירה עליי 3 כדורים, 3 פגע. טק, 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 לא הספקת לשים קיר אפילו. אני לא יודע מה להגיד, אחי. נראה לי. הוא גם היה במשחק הקודם, נכון? הוא גם נחת שם. פלג, תומי, בוא נלך מקום אחר. אתה לא רוצה פלזנט? לא. מי זורם איתך? לא אכפת לי. אחי, איזה לייזר קיבלתי, מה הלוז? אני פשוט, בזמן שאני בונה לגובה, אחי, קיבלתי 3 טאפים. עם AK, מה הסיכוי? נכון, שמת את הזה, קודם כל ממש לואו במיניגן. כן. הרגתי אותו. ואז איזה מישהו אחר מהצד יורה בי. קיבלנו את הקיל? לא יודע, השאיר אותי 7 HP. מה אתה לא יודע? קיבלנו את ואז הקיל? אמרת לי לא לפרוץ, לא פרצתי, ואז הוא הרים אותו. הורים אותו. כן. יאללה, תקופסים, תגיד. כן, הוא נחת, אני זוכר את הסקין שלו, נכון? צודקים. הוא זה שהרג אותי בבית שם, נכון? עם טקטיקל גם. אותו בן אדם שהרג אותי. איפה נלך? ריטייל? בא לי ריטייל. החנויות פה, בסוף. יש לך שביתה מחר? למה שביתה? ומתי שלבה בדסטי? מה? ומתי שלבה בדסטי? מהמון זמן, מה יש לך? בדסטי? הראשון אני רואה. כן, כן. יאללה טוב, אפללו. אני מתחיל מחר ב-11, קל. מה איתך, כספי? אתה מבין, אחי, כספי מתחיל ב-11, אבל מה? אני לא מתחיל. אין לי בית ספר מחר, אתה מבין, אחי? אני... תוקול פורס. לא, יש מישהו שם לידך, אמרתי לך פה בחנויות, אחי, נהיה ביחד, כפר עליך, בוא. לא, אני יודע, פשוט ראיתי פה... נוכל, אחי. ממש קרוב אליי, יש מישהו. כן, בגלל זה אמרתי לך, אני ראיתי. הכל טוב, אני הולך מפה, לקחתי טקטיקל וזה. גם עם טקטיקל. יואו, הם חייבים לתקן את הדיליי. זה לא מחרפן אותך? גגלתי אחי, אני שמתי לב לזה כבר מאתמול. לא שיחקתי. אני שם צ'אג.
קיבל את הקיל הלא נכון. כאילו, אני יכול להביא בו מלא טאפים, אבל אני כבר באמצע הצג מלא זמן. אבל... אני שם שתי ביגים, רגע. מישהו עליי? כן, הוא קרוב אליי. עליי. וגם פה, קרוב אליי. אני חייב עזרה. הוא פה בקופסה הזאת. הוא פה ממש קרוב אליי. פה. עליי גם יש באדם, אנחנו על שני אנשים. שמתי אותו, אחי. הוא פה מעליי. תיזהר, ביי. אל תמות, אני לא אמות. קטן. אחד נוק. עוד אחד פה. פגוע, באדי. הוא לא. זה מישהו אחר, אחי. זה, אני בדרך. שתיים מתים? נייס, טוב אתה. טוב אתה. מניוק. הנה, פה המטיריות. יש עוד אנשים בדרך אלינו. I know. הנה, אני רואה אותם. אומייגד, הסקין של הבננה הזה, אימא'לה. איפה הם? אל טוב איתי. ליד... זה של הטאקו? אני לא יודע מה זה טאקו, כן? כן, ראיתי. הם היו שם לפני רגע. בוא, יש פה מיניז. טוב, אני ארים אותו, לא משנה, אנחנו שנינו פול. גיפול, פה גם ביג. בוא, יש לך מקום לביג? לא. מה לא? טוב, בינתיים אנחנו נהרוג אותם ואז אני אקח את הביג. פשוט מתקדם אליהם בלי להגיד לי. אני פה, הם לא פה בכלל. זה בית אחר. אז איפה הם הלכו? הם פה. בבית מולי. פשוט עומד, אתה יכול לראות בו. פשוט עמד שם כמו ריטר. אין לי עדיין זווית עליו. קנינו. זורקים דינמיט? פגוע 60. תיזהר מהשני. דינמיט. אני צריך את הפיק ואני אירה בשני. בונה פה תפיק שמאל. אבל בקטנה, תפיק אבל בקטנה. פגוע 5, 5, 15, 20, 25. לא, איזה בוט? עם שניהם, אחד עושה פיק מכל צד. אל תעלה, זה סתם פילוס. הוא ירד למטה, הלך אליו. פגוע 30 ווייט, פגוע 30 ווייט. חבר שלו פגוע 29. אל תפרוץ. לא פורץ, לא פורץ. אחד מהם ממש ווייט. כמה בניות אתה? 300, 170, 180. זרוק טיפה. אחד בתוך הבית ואחד, השני לא. הנה. תיזהר אתה. אוקיי, רק תשאל מעליהם, אני אשתדל להוריד אחד לנוק מפה. אי אפשר לראות כלום עם הבננה הזאת. אל תפרוץ, אל... פגוע 16. תיזהר. אחד נוק. ביי. מת. איזה גרועים באמא שלי. אימא'לה, איזה גרועים.
אירועים כאלה לא ראיתי המון זאת. תקשיב, תעשה ספליט לכל המטריאל שלך, אין לי כלום. ספליט להכל. ווד, בריק, מטה. תראה, איזה תכונה. מה, אני חוצב לפחות, אחי, מה? קח, יש לך פה את שלי. הנה שם. שמעתי מישהו רד. הנה פה עליי, נשבע. פגוע מלא. one hit. יש לו ריפט, אחי. אתה כל הזמן מפיל אותי. טוב, מתי הפלת אותי? נו, איזה חופר, היא מלא. הוא רוצה להפיל? כאילו, לא הבנתי. תפיל אותו. הנה, איפה הוא הוא? קפץ, הוא עליי. פגוע מלא, אחי, וואן משהו. מת. יואו, איך אתה אוהב להפיל אותי. מלא. יש לך שם המון מטריאלס. איפה? איפה שהרגתי את הבחור הזה? איזה פול דמג' קיבלתי, נודר. אני עם 2 לנצ'פדים, אחי. אני עם לנצ'פד אחד וריף. ויש שם כדור למטה, קח אותו. לא, אין לי כף. שאני כן אקח אותה? איפה יש פה תפוחים? יש פה תפוחים בכלל? לא יודע, אבל יש קמפייר לקראת סולטי כזה. יש פה תפוחים מאחורי הבית הזה, אה? איפה הזון? וואו, הזון הרחוק, אחי. עזוב. יש פה ביג שילד. אני עם 3 מיניז. בוא נמריף, ואני אשמור את הביג. יש לך מדורה ליד סולטי, בבית שם קצת רחוק. אולי אני אקח את הכדור בנעוף. לא, אני פשוט אשים את הריפט, בוא. או, לפחות את זה אפשר לעשות עדיין. כן. נראה לי היינו צריכים לשים לאנצ'פד, לא ריפט. ריפט זה טוב לסוף. כמה כלים אתה? טומי? מה אמרת? כמה כלים אתה? אני כרגע עם 3. כמה אתה? גם 3. קליל. פשוט קראתי איזו הודעה בדיסק. בוא נחצוף פה קצת בריק. יש לי פול. ניסו לירות עלינו אגב. עדיין יורים בי מלמעלה, היא זפה. טוב, פול, בריק. אל תבנה שום דבר בינתיים. נראה איפה הזמן ונחליט. הוא פגע בי, אני בהלם. בוא קח את הביג, בוא שים אותו. שים את הביג, או! הכל טוב. היי, זה אנשים מהבק שלנו. מה, יורים בי גם מאחורה? איזה דילה, כן! מה? הם פה. אחי, כמה זמן לוקח להרים דבר... זה? נשק. כן. יש פה גם אנשים. אחי, אני לא... הוא פגע בי בקרוסבו. אומייגאד. הם יורים ומכניסים לי קרוסבו לבפנים. בוא, אחי, אני שונא את הקרוסבו הזה, בוא, טומי. רגע. זה אחי, אל תעשה כן. אדיטים. לא מדיטים, הכל טוב, מה יש לך? כאילו, אל תפתח חלון. כן, אבל... אתה רוצה שנלך לכיוון הדרופ, אחי? אני חייב איזה סלרק, משהו צ'אג, א', ביג שילד. דרופ זה ללכת לאנמי, לא ביתי. למה? זה פה ממש קרוב אליי, בבית הזה, ליד הבית הזה. זה מה שאני אומר, יש שם אנשים גם, בוא.
בטוח? כן, כן, פתחו. כן, ירו בי גם משם, ירו בי כן, 3 כן, כן, מקומות. פתחו את הדרופ, לא משנה. אין לי קמפייר. הכל טוב, אני חושב שיש קמפייר ואני יודע איפה זה, בוא איתי. תפוחים טיפה. לקחתי פה. Don't shoot me. Please. I swear to God. If you shoot me, I will go to sleep. אני רואה אנשים. יש אנשים פה בלאקי? אני יודע. וואלה. וואי, מייק, איך אתה לוקח את הזמן? זמן למה אחי? אכלתי תפוחים שם אחי. בגלל זה. בניתי חתרת על שם, אתה רואה? אבל אני רוצה קצת מטאל. אחד פגוע פעם אחת, אני צריך לחצוף פה טיפה בריק. בריק אני פול. אוקיי, לא, אני פול מהכל. אני גם. שנהיה פה, יש פה גם אנשים. יאללה. וואו, לאקי. בוא נחכה פה. פלייסמנט. חבר'ה, עוד 2 קילים אנחנו נפתח הימורים, סבבה? תהיו מוכנים. תביא לי לאנצ'פן. רגע, אבל יש לך אחד, לא? אבל לך יש 2. נו. תענק אותי. קח אותו. בוא נקלף לך את הבננה, בוא. מה זה אחי, הבננה שלי די רקובה. כן, כאילו. כן, כל פעם שאתה הורג מישהו אז... באמת? כן. זה ענק, אהבתי. פגוע פעם אחת. זרוק לי מהבריק. תנק יו. טוב, אני פותח הימורים, תהיו מוכנים, 3, 2, 1, גו. מספר הצופים שלך זהה למספר הצופים שלך, נקודות שלך, נכון רייג' גולדו. עוד 3 צופים ואנחנו... כן. על 280 צופים בשעה כזאתי, כשיש בית ספר מכובד, מייק. כן. זה מכובד, זה טוב רצח. יהיה גברים צופים. בניתי עוד קומה, אתה יכול לעלות אם אתה רוצה. מה? זה לא עולה. זה מעניין.
כמה כדורים לשטגן יש לך? אני עם 5, 7 בחוץ. מה, למה? לשוטגן? כן. קח טיפה. זה עלינו? רגע, מה? זה תפסיק טדי, תעזוב טדי. זרוק לי 200 מטר. אל תעשה ידיד, אני הולך להרוג מישהו. פגוע? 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 לא, מת. מה? תשתמש בלאנץ'. לא, אני נופל למטה. מה אחי? אני מת. אני מת אחי, בן אדם. אני כל כך, באמת שאם אני מוציא אותו בדיסקורד אני כל כך מקלל אותו. ילד כאפות מסריח, דוג מסריח באמת. באמת מאחורה. נייס. זה ווין? אם זה יהיה ווין מייק? אתה יכול להפיל. עוד רגע. זה עומד על דבר אחד שתהיה בעניין. כן, כן. זה ילד קקה שעשה לי את זה. לא! היי! ליל דונלד בזה. יאללה! בן אדם אחי פשוט נכנסתי אחי לבניות. וואו, לקח לי קיר אחי קודם כל כי יש לו וואן פינג כמובן. למרות שספמתי, זה היה עשוי. זה בסה. למה לא בניתי אבל? זה אלוהים יודע. אמרתי נשאר למטה. מייק, 2 זה לנצח? 2 זה להפסיד אחי, 1 זה לנצח. איזה טעות עשיתי, נו. אני מצטער חברים, באמת.
לא נורא, לא נורא. הייתי צריך לבנות, אחי, הייתי צריך לבנות. הפלתי אותו, הייתי וואלה. צריך פשוט לא לחכות שהוא ירד למטה, הייתי צריך אני לתפוס עליו את האיגלון. אני עושה טעויות, אחי, אני צריך ללמוד את הטעויות האלה. כך, כך. בוא, אתה רוצה טיפה קרבות בנייה? לא, לא, לא. קרבות בנייה עכשיו בשעה כזאת, אחי, ב1 בלילה, זהו. אני משחק אחרון וזהו, אני הולך. היית טוב אבל בסוף, כן, סייקניק. סייקניק הבחור ענק. אחי, איזה פאמפים הבאתי להם שם. טה. אני בהלם שמטתי, היינו מנצחים את זה אם לא הייתי מת, איזה נוב אני. איך מתת? איזה ילד כאפות, אחי, בא אליי עם ה... יש לו זון, סבבה? והוא בא אליי, אחי, עם... נו... עם אבי סנאפר, לוקח לי, אחי, כאילו, מה זה לוקח? יורה לי על הקיר ובא לקחת אותו. נו. אני אומר לך, אני מספים, אחי, את הקיר, והוא פשוט לקח אותו, שהוא פשוט נכנס. עבר דרך. אתה יודע, אני באתי לידך ועשיתי אדיט ויריתי לו על המדרגה ואז המשכתי לזון כי הזון עבר אותנו. נורא, יאללה. איפה קופצים? איפה שאתה רוצה. איפה הוא עליך? ליטל היה טוב, אבל לא, עכשיו מאוחר. רוצה טילטד? משחק אחרון? יאללה, בוא. יאללה, בוא. יאללה טוב, סייקניק. לא, איזה טעות עשיתי, נו. אתה מת? כן, יש פיסטול. אמרתי בטח הוא ירד למטה, אחי, נו, פיזדיאס. ושם אי אפשר לקפוץ למטה, אין לך מדרגה לקפוץ עליה, או שאתה מתאבד למטה. חתרם? נעשה עוד אחד, אל תדאגו, נעשה עוד משחק. זהו, תפרוץ סתם, טומי, סבבה. אל תחנוק. רק תהרוג אותו, כפר עליך תהרוג אותו, תעשה לי טובה. הוא בבניין של המזגנים. לא, גרוע אני. או, הנה, זה שלי. התחלתי להרביץ לעצמי. לא יודע מה לעשות. התחלתי שמאל וימין עם המקוש. מייק, תפלוש לי מישהו אחרי הלייב? כן, אל תצאו, צופים. אל תצאו. תחכו. בוא נעשה עוד משחק. אימא'לה. לא, זה לא הרים לי את זה. אחי, זרוק את המיניגן הזה. עלית לגמר? כן, אחי, מזמן. שיחקתי בגמר, אבל לא שיחקתי טוב. עשיתי ממש... גרוע שיחקתי. לא יודע, אני לא אוהב סולו, אני לא טוב בסולו. לא יודע לך בצד ימין, אחי, את זה... לא, אתה סתם בצד. יואו. שלא? וואלו, מה קורה פה? זה שהרג אותי, המניאק הזה, זה גרוב שהרג אחי, אני אותי. פשוט משתגר, אחי. יצאתי משם כבר. עזוב, אחי, אני באמת בהלם. יאללה, בוא עוד משחק, בוא. לייב עד החנות? לא נועם, לא. זהו, אחרי המשחק הזה אנחנו נלך. שוק, אני בהלם. אני עמום. אני עמום. זהו, בוא נשים את הסקין הזה לקראת סיום. ואז נפלוש למישהו. כן? אל תצאו. תחפשו לבינתיים אנשים בלייב. למה פעם הייתי טוב? אני עדיין טוב. פשוט מטולף. קודם הבאתי, אחי, דבר... לא, אתה עדיין טוב, מה יש לך? הבאתי משחקים מטולפים. האינטרנט שלנו פה בארץ הכי על הפנים.
שים לב אחי, אני פשוט יצאתי משם וחזרתי. כבר הייתי בחוץ, ואז הוא שבר לי את זה, פשוט השתגרתי עליו. לך לישון מתן, יש לך בית ספר מחר. אני בשוק, אחי. יאללה, בפרדייס. מעניין, גלעד, שלום אחי. שלום לוי ביטן. מייק, כמה עלית סאבים? לא יודע. בעוד פרדייס. יאללה, זהו, הגיע הזמן להגיע 30,000 סאבים. אני כבר תקוע מלא זמן בין 20 ל-30, כי עשיתי הפסקה של 3 חודשים בערך, לא שידרתי. ולא עליתי בכלל סאבים, ההפך, ירדתי. אבל אני חוזר לשגרה. עלית היום המון, לא? היום כן עליתי. היום זה הלייב השני שלי. היום עליתי משהו כמו נכון. 200-300 סאבים. יש אנשים איתנו כן בפרדייס. מה, אתה נוחת על ההר? לא. לא, אני... אוקיי, יש לי נחיתה מושלמת על הגג. וואו. אין לך כלום על הגג, מה יש לך על הגג? יש לי 2 ביגים, אחי. בוא, נהיה חבר, אני אביא לך חצי. וואה. רגע, זרקתי. יכולים להיות פה אנשים. כן, כן, שמעתי. בוא תשתה את הביג, למטה. לא. אימא'לה! תפסתי לך את האדיט? לא. אני... פה. פגוע 30. שותה את הביג. הם פה שניהם. השני גם פגוע 60. מה, אנשים פול צ'ילד, אחי, אני בשוק. איפה הם? יש אחד בבניין ואחד ממול, כאילו מחוץ לבניין. הוא פה, בקומה הזאת. אוקיי. תן לי לשים אותו. הוא בחוץ. הוא כאן מתחת. איזה גבר. תוצ'ה גם עליהם. אחי, קיבל כדור לתחת. אני חייב נשק. איפה החבר שלו? זו השאלה. החבר שלו היה פה איפשהו, ירית עליו, הורדתי לו 60 שילד. למה הם הציעו את המכוניות שמחזיר חיים מה... לא יודע, אומרים שיש באג בזה, אני ערף. לא, פה הם לא רוצים. יש פה משחק רגיל. זה? זה לא כאילו, זה טורניר אחי, מה? אתה מקבל נקודה על קיל ואז מחזירים אותו לחיים ועוד קיל. אני אשתה את הצ'אג נראה לי, ואני אשתה את השתי ביגים אצלי. חכה לי, אבויה! מייק המלך, תודה רבה חבר'ה, אוהב אתכם. לאן אתם משקרים? מייק לא מלך. אוהב אתכם. הנה אנשים, אני רואה. לא ראיתי את זה. I didn't see that coming, baby. חכה לי, היי! אני לא הולך לשום מקום בלי ידידי. יורים בי... כיף לי. כל טוב, אני בא. אין לי פאקינג פאמפ. גם אני אין לי פאמפ. אבל איזה אומץ שהוא יורה. היי! יש שם... אני מנסה, אני רוצה לדעת איפה הוא. אני פורץ, נמאס לי. איפה הוא? פגע בי. הוא פה מולי. פגוע מלא. 1 HP, אחי. מת. איי! שיט. Are you sure about that? Are you sure about that? היה לו פאמפ, תגיד. לקחתי איתו. יש פה מדקיט אם אתה רוצה, אחי.
פה מיניז אחי. אני מחזיק 2 ביגים. מה אתה אומר, נשתה אותם? רגע, אני פול של... אני לא צריך שלם, תשים אותה. אני יכול לשמור. תשמור. שומר 2 ביגים. אני שומר. קצת תזכר והאבי סנייפר. אני חייב פאמפ, לא היה לו פאמפ. היה לו, אבל לקחתי, גם לי לא היה. אני אמצא לך, אל תדאג. אמרת אל תדאג, אני לא דואג. אבל אני מוצא לך פאמפ, מה זה צריך להיות? הלו, פאמפ! יש פה טקטיקל, רוצה? יש לי טאק. וואלה, שתדע, גנבת לי את הקיל, אחי, ועל זה אני לא סולח. אומייגאד. אחי, אני עשיתי את כל העבודה, אתה לא מאמין כמה פגעתי בו. כן, אתה פשוט תרצן. יכול גם לחזור בלייב, הכל מתועד, אין לי פה מה לשקר. פשוט מטולף. פשוט מטולף, פשוט מטולף, מה שקולה פה. בוא נראה, נחפש לך פה פאמפ. מייק, תן איזה קללה ברוסית, תדעי אחוי בלת סוקה! בואנה אחי, אם היית מקלל אותי ככה ברחוב אחי, בסמטה חשוכה, וואלה הייתי מפחד אחי. הייתי יודע, לאיש הזה אני לא מתקרב. בוא, יש פה פאמפ, בוא. באמת? כן, נודר, מה? האמת שזה לא זון, אז... זון! יש לי לאנצ'פד. יש שם ריפטים? יש שם ריף, כן, אז זהו, נמצא לך במקום אחר. שיט! אין עוד למה? ריף ולקחתי אותו. סתם, לא, יש היה שם עוד ריף, אבל ריף. למה לקחת את הקרוב והשארת לי את הרחוק? את מה? המניאק, היית צריך לעשות את ההפך. היה לי בסמטה שחור. איזה טוב זה. יש אנשים בסולטי. הם רבים פה מכות פיצוצים. מה, עם כפכפים וחגורות או מה? כן, לא, חגורות, אין כפכף. פגוע פעמיים שיט. מייק, איזה טאבנין אתה רוצה? יש לי הרבה שאני יכול להכין. מה שאתה רוצה, אחי, משהו שיפה ככה, הולי מייק ללייב, תסתכל על טאבנינים שיש לי בלייב, ומשהו בסגנון, אחי. זה תינוק! איזה גבר. חשבתי שאתה מתת, באלוהים. לא, מה, אתה פשוט משחק לבד. אני פה, אחי, אני מחכה לך קצת. אוקיי, יש לי heavy סנייפ, אני יכול... הוא מרים אותו. מתים שניהם. עוד אחד מת נראה לי? כן, עוד אחד מת. יש פה rift to go, and let's go. אני שם ביג, ואני מחזיק את המיניז. כמה מיניז זה שם? 2? לא. אני בטר. אם היית נותן לי את הקיל יש הזה... פה עוד מיניז. יש פה עוד מיניז. טוב, אז אני אזרוק מיני אחד. מה אתה ויש אומר? פה עוד 3 גם. יופי. יש פה... מה זה? זה הנשק החדש. טוב, יאללה. בוא לזון. בוא נשים ריפט אחד לזון, או שלא צריך? כמה ריפטים יש לך? 2. לא, תשאיר אותם, יש לי גם לאנצ'פד, הכל טוב, אחי. אנחנו חייבים את הריפטים האלה לי יש לסוף. לאנצ'פד. בסדר, אל תשתמש בריפטים. בואנה אחי, נשבע כפכפתי אותם, איזה גבר אני... אני עזרתי לך בחלון, אל תשכח. נכון? יפה לך המשקפיים. Thank you, appreciate, thank you, merci beaucoup, thank you, merci beaucoup, תודה רבה, ספסיבה, מרסי, מה, באיזה שפות עוד? יש שפות אני יודע עוד. תראה איזה מכות היו ב-330. לא, אל תעשה לי את הדרונים, לא.
ראית אותו? כן. הוא אמור להיות קרוב. לא, יש פה אנשים. הנה. 157 פגוע. אין לו שילד אחי, 50 HP. אחי, יורים בי ממקום אחר. עוד- אתה עוד- אנשים אחרים. אחי, עוד וואלה. 30. עוד 34, הוא לא, אני חייב את הכלי הזה, אחי, בוא. אומייגאד, איזה לייזר, אחי, אני בשוק! זה שעליי יצא לך את הלייזר, אחי. תהיה בעניין, הוא גם וואני. יואו, אלה שעליך יורים בי. תיזהר, מה. אני לא יודע מגיע מה לך ושם ריפט, לא, בלי ריפט, אחי. עם ריפט, אנחנו נמות. יש יותר מדי אנשים פה. איפה הנה, הוא? אני מת עוד רגע. נוק? לא, תיזהר. נוק. מיי. נייס, טוב אתה. אני ממש לא. אני שם לנו מדורה. יאללה, שים. בוא. שתהיה בעניין, אחי, את האנשים בנורף אני השארתי 1 HP, ליטרלי 1. עשיתי אותו. רואה אותו חוצף שם? נייס מייק, תנק יו. מייק, ניגון, אולי הטעינה, ביי, לילה טוב אחי, אוהב אותך, לילה טוב זמס, לילה טוב אחי, תטעין את הטלפון מחר. זה לבית ספר שיהיה לך. תשכח. אנחנו עם גב פתוח. אנחנו לא צריכים את האזור הזה. כמה בנייה דדה? פול. זרוק לי איזה 200 ווד. יש לי 100 ווד ופול. תראי לך שאנחנו בול. בוא נראה. בזון. וואו. פגוע דין כחי. נוק, בוא. אומייגאד, נייס. שלא יחיה, תירה. כן, אני פורט. תירה. נפלתי. אני יורה ופורץ גם. מתים שניהם? לא, אחד. תיזהר, הוא שם טראפ. פגוע? איך הוא עלה לאייגראונד? איפה הוא ברח? אני בהלם. כן, אני בהלם, אחי. הוא שם, עד כאן, זה. ויאללה, מה אנחנו צריכים אותה? שאיך קיביניון? איך פספסתי את הפאמפ אחי, אני בהלם. לא, אין דבר כזה, אני הולך אחריו. פגעתי בו דרך אגב, שתהיה מעניין. עוד אנשים אחורה. לא, יורים בי מהר, זה רשע שם על ההר. כן, ראיתי. יש להם RPG אחי, תזהר. זה קיבל פול דמג' אני בית? שניהם עם RPGs אחי. אני בית? קיבלת RPG באלוהים. הנה שתיים למטה. הכל טוב. הוא הולך לסיים אותי המניאק הזה. לא. איך הם ירדו למטה? הייתם למעלה אחי, אני ניסיתי להפיל את כולכם למטה. מה עם ריפט? מה הוא אומר? אני אשים אולי, כן.
בוא תבוא איתי אתה. הלילה איפה אני יודע? קיבלתי. תנחת עם אנשים אחי, כן, ואז הם לא יבואו אליך. יש לי להגיב אחי, נתקח לי. מה? הוא עם 8 נתקע קילים לי, הבוטים האלה, לא עם ראיתי. 8 קילים הבוטים האלה. אני בהלם, איזה גרועים אחי. פגעתי בהם כל כך הרבה, בוא נראה כמה יש בטימייט שלו. הנה, תראה את ה-HP של הטימייט שלו. אחי, אתה פרצת ואני הייתי עדיין למטה, ועד שעליתי אליך 79 למעלה אמרתי, אין HP. מצב, אני אבנה את כל זה למעלה, אני אפיל את כולכם למטה, פתאום אני קולט שכולם ירדו. הוא ירד כי הוא ראה אותך, כן, ואני ירדתי אחריו ופגעתי המון. בזמן שהוא ירד דפק לי RPG. זה באסה. טוב, חבר'ה, זהו, פיניטו. time to sleep. יאללה מייק, אני יאללה, אדבר אחי. איתך? תבוא יאללה, תשחק מדי פעם. בטח. יאללה, ביי ביי, אחי, אחי. לילה טוב. יאללה טוב. חברים, אנחנו נעשה פלישה ואני אגיד לכם לילה טוב ושאני אוהב אתכם ותודה שהייתם פה היום בלייב ותודה שצפיתם בי ונשארתם פה עד שעה מאוחרת איתי בלייב, אוהב אתכם, תודה רבה לכם. בואו נעשה פלישה קטנה, נראה מישהו בלייב, אל תצאו בבקשה, תכבדו אותי פעם אחת, אני עושה פלישה. בואו נלך ל... אין הרבה אנשים בלייב, יש אותו, בוא נפלוש אליו. חבר'ה תכבדו ותכנסו, תעשו לו סאב ולייק. אליו. תכנסו, תעשו לו לייק וסאב. הגעתם המלך עולה מייק. חברים יקרים, שיהיה לכם לילה טוב, אוהב אתכם, שיהיה לכם גם שבוע טוב. נגמר החופש, מחר חוזרים לשגרה בשיא הכוח, להתראה מחר בלייב חדש. אנחנו השבוע נארגן סקרימים מסודרים, מתוקתקים, הכל כמו שצריך, על גיפטים וכסף. אוהב אתכם, שיהיה לכם לילה טוב. ברוכים הבאים לכל הסאבים החדשים ותודה לכל התורמים וכל הלייקים וגם למודים החדשים. ברוכים הבאים גם למשפחת הולי פאקינג ביי. יאללה חברים, כנסו אליו, תעשו לו סאב, תעשו לו לייק. כנסו. חבר'ה, אני רוצה הרבה אנשים שיכנסו, כפר עליכם, אנחנו פה 180 אנשים שכולם ייכנסו. אוהב אותך מייק, אח שלי יקר, תודה רבה על הפלישה ככה באמצע הלילה. אוהב אותך מייק, אח שלי יקר, תודה רבה על הפלישה ככה באמצע הלילה, אחי. יאללה חבר'ה, כנסו, עוד אנשים אני רוצה שיכנסו איזה אליו. מייק זה? אולי מייק? איזה מייק זה? כמה מייק יש? כן, הולי מייק. אולי מייק, חבר'ה. מי שבא ממייק כמובן לתת בסאב, לתת בלייק. זה אולי מייק, בואנה, אני אוהב דווקא להסתכל עליו. מבטיח שאני אוהב להסתכל עליו. אל תסתכל עליי אחי, אני לא אוהב גברים. חבר'ה, מי שלא נתן בסאב... לצפות בי זה משהו אחר, להסתכל עליי זה משהו אחר אחי. בוא נסדר את העניינים. אוהב אותך אח יקר. תודה אחי, תודה, גם אני אוהב אותך, תהנה. חבר'ה, כנסו, רק 35 אנשים נכנסו, זה לא מכבד. יאללה חברים, כנסו, עוד, יש פה עוד 100 אנשים שיצאים. רק תיכנסו אליו, ואז תחזרו אליי. איפה מייק אבל? הוא לא הגיב. נראה לי הוא... לא קליל, אח יקר, מבטיח. וככה סטרימרים חדשים וזה, מעריך אחי. דיגל. כן, איפה מייק? הוא פלש אליי, הוא לא הגיב. איזה אח יקר. טוב, אתם לא זורמים איתי בפלישות, לא משנה, אני לא אעשה את זה יותר. לא משנה, חברים. כולה לחיצה קטנה, רק תראו לו שאתם בלייב ותצאו, לא משנה. יאללה מייק, שיהיה לכם לילה טוב כהן, לילה טוב לכולם. ביי חבר'ה.
מקווה שנהנתם היום.